ערב טוב לנשיא אוניברסיטת חיפה, פרופסור רון רובין, לשר לשעבר דן מרידור, לראש השב"כ ומפקד חיל הים לשעבר, אלוף בדימוס עמי אילון, לחבר הכנסת לשעבר עופר שלח, אנשי האקדמיה שהגענו פה ידברו, פרופסור רותם קובנר ופרופסור אסף יסור לנדאו, יושב ראש עמותת חיל הים, אלוף במילואים דודו בן משת, פרופסור שאול חורב ומשפחתו, מכובדיי כולם. שמי אמיר גלעד, אני מפקד מערכות, כתב העת והוצאה לאור של צה"ל, שממש ערב הקורונה הפכה לבית התוכן המקצועי של צה"ל לצבא ולביטחון לאומי. אנחנו בעצם ממשיכים את הפעילות שהחלה עוד בתקופת ההגנה, כשמערכות הוקם ככתב העת של לוחמי ההגנה, לימים הפך לכתב העת של צה"ל, נוספה לו גם הצהרת הספרים של צה"ל, ולפני שנתיים הפך מערכות לבית התוכן המקצועי של צה"ל לצבא ולביטחון לאומי, שפעיל גם בזירה הדיגיטלית, יש לנו אתר שאתם יכולים לגלוש בו, אנחנו פעילים גם בכתבי עת נוספים בפורמט הדיגיטלי, כנסים ועוד. במסגרת הפעילות שלנו גם היה לנו את הכבוד להוציא לאור את הספר אסטרטגיה ימית, המרחב הימי ומה שביניהם, ספרו של פרופסור שאול חורב, שאנחנו משיקים הערב. פרופסור שאול חורב עומד מזה 6 שנים בראש המרכז לחקר מדיניות ואסטרטגיה ימית, שנוסד בשנת 2016 במטרה לפתח ידע בינתחומי בתחום האסטרטגיה הימית, במובן הרחב של המושג, בדגש על ישראל והסביבה הימית שלה, מזרח הים התיכון והים האדום. המרכז עוסק במחקר ב5 תחומי הליבה הבאים. 1. ביטחון אזורי ומדיניות חוץ, תנועות סחורות, אנשים ורעיונות, 3. משפט, 4. אנרגיה, 5. סביבה. המרכז חותר להיות המרכז המוביל בישראל בתחומים אלה, ולהרים תרומה משמעותית לשיח האסטרטגי הימי הבינלאומי. הקמת המרכז לחקר מדיניות ואסטרטגיה ימית היוותה המשך טבעי לפעילות אוניברסיטת חיפה בתחום המחקר הימי, שמצא את ביטויה בהובלת המאגד הימי ישראלי לחקר הים התיכון ותחת הובלתה של אוניברסיטת חיפה, וזאת על מנת להתמודד עם מגוון האתגרים המדעיים, הטכנולוגיים, הכלכליים, הביטחוניים והסביבתיים שהפיתוח הימי המסיבי מעלה. כחלק מהניסיון לפתח את תחום האסטרטגיה והמדיניות הימית בישראל ולסייע לתלמידי התוכנית, החל פרופסור חורב במסגרת לכתוב מקראה שמטרתה לדבר ולהנגיש גם בשפה העברית את הנושא הזה, והספר באמת החל את דרכו כמקראה לסטודנטים בתוכנית הלימודים, והוא הפך עם הזמן להיות ספר המאגד בתוכו את תורת האסטרטגיה והמדיניות הימית. אחר קבלת המלצות רבות מקולגות לעבודה, הוא החליט פרופסור חורב לקבל את הצטן ולהפוך את המקרא לספר, ספר ראשון בישראל שמסקר את התחום הזה, אנחנו מאוד שמחים על כך. כ3 שנים לאחר ההחלטה לכתוב את הספר, אנחנו ניצבים פה בנוכחות פרופסור חורב ובני משפחתו, גאים ומרוצים על הוצאת הספר והוצאת מערכות. אני גם רוצה להודות לעמותת חיל הים על התרומה להפצת הספר באמצעות אתר העמותה, ואת התודה החמה ליושב ראש העמותה, אלוף בדימוס דודו בן משת, ולמנהלת העמותה, הגברת אילנית פינר. אני גם רוצה להגיד תודה אישית, גם ממני, לעורך מערכות, עדי לרנר, שערך את הספר. אז עד כאן ממני הספר, ועכשיו אני לא ציינתי, גם הייתי במשך שנים רבות דובר אוניברסיטת חיפה, אז במידה רבה ככה הרגשה טובה לחזור הביתה, ואני רוצה להזמין את נשיא אוניברסיטת חיפה, פרופסור רון רובין, לשאת דברי ברכה. תודה רבה. ערב טוב לכולם, ערב טוב ומכובדיי. וברוכים הבאים לכנס האחרון של אוניברסיטת חיפה. אני לא מאמין שאנחנו נערוך עוד כנס כזה הרבה זמן, אז ראו את עצמכם כברי מזל. אוניברסיטת חיפה, בין שאר הנושאים שהיא מתגאה בהם, אני חושב שיש 2 נושאים שהם בולטים במיוחד. אנחנו מאז ומתמיד רואים את עצמנו כאוניברסיטה של הים, ומאז ומתמיד אנחנו רואים את עצמנו כאכסניה של כוחות הביטחון. כאן באוניברסיטה, כידוע, 3 המכללות הבכירות
של הקצונה, מצאו כאן את האכסניה שלהם, אנחנו גם בית כמובן של חובלים, ועוד תוכניות כאלו ואחרות. למה לא היה קשר בין שני הדברים? ים עסק בעיקר בנושאים של ביולוגיה וקצת בארכיאולוגיה, ואנשי הביטחון עסקו בנושאים בלומו של עולם והתעלמו מן הים, כאילו אנחנו חיים במדינה שהיא לנדלוקט לגמרי, ללא שום קשר לים, לא התחשבו בכך שבעצם אנחנו מדינה גדי. עד לבואם של קבוצה של אנשים שלא ויתרו, זה התחיל עם עמי, עם עמי הירון, כיושב ראש הוועד המנהל שלנו, אחר כך שאול, ואחר כך גם דוב שפיר, שהפך להיות כאן דמות מאוד מרכזית באוניברסיטה בכלל. יש לי מדד דוד שפיר כמה פעמים, אני מופיע בכנסים שאיכשהו דוב שפיר קשור אליהם, וזה קורה לעתים מאוד מאוד קרובות. סימן כמובן שאנשי הים, אנשים שלא מוותרים, ורואים בנושא הזה כנושא מאוד מרכזי באוניברסיטה. ואני חושב שמאז הגיוס של שאול לכאן, מצאנו יחד שהנושאים אלו, אכן המפגש שלהם הוא טבעי, הוא נכון באוניברסיטה הזאת, ואני אוכל לבשר לקהל הזה, כאן שיושב כאן באולם, שהקשר בין כל הגופים שעוסקים בים, בעתיד ילך ויופיע תחת מטריה אחת של איזשהו גוף מרכזי שעוסק בים על כל היבטיו. וודאי וודאי הנושא של חשיבה אסטרטגית בים יהפוך להיות נושא עוד יותר מרכזי ממה שהיום, בזכות שאול ואחרים שנמצאים כאן. אנחנו הרי חיים במדינה שהיא מדינת אי, וזה וההתעלמות מההיבטים האסטרטגיים של הים היא לא כל כך מובנת, והיא הולכת, ואני חושב, זוכה לתשומת לב ראויה כאן באוניברסיטה. בכלל, נושא הים ואוניברסיטת חיפה, אני רואה עתיד מאוד מבטיח, אולי חלקכם הספקתם לראות בעיתון, אם לא תראו ביום שישי בהארץ, מודעה מאוד גדולה על תרומה של 50 מיליון שקל ל-50 שנות האוניברסיטה לנושא של ים וקיימות. זאת רק התרומה הראשונה לדעתי, שתהיה בעתיד הקרוב לנושאים של ים, קיימות, ביטחון, חשיבה אסטרטגית. הדברים האלו ילכו ויתרבו ככל שאנחנו מתקרבים לתאריך המאוד מרכזי הזה של 50 שנות האוניברסיטה. אני נשיא מזה 5 שנים, אני ראיתי ב5 שנים האלה עלייה מטאורית בפעילות של המרכזים ששאול אמון עליהם. אלו נושאים שבחלקם הגדול אף אוניברסיטה, אף מוסד לא הקדיש להם תשומת לב והראייה. אנחנו מודים מול שאול על תרומתו לאוניברסיטה, לנושא ספציפי של אסטרטגיה ימית, ומברך את כולכם בחקיקה הגדולה הזאת ברגע יציאת הוצאת הספר החדש של שאול, ושיהיה לכם כנס נחמד. תודה. תודה רבה. אני שמזמינים אותי לעשות דברי ברכה, אז בעצם אני תקצר, זאת אומרת, זה רק ברכה, תגיד שום דבר של תוכן. וברשותכם, אני אתחיל במשהו ששאול אומר, בטח מהיום שהוא הגיע הנה, אני מעריך שאמר את זה הרבה לפני, הוא אומר, למדינת ישראל יש נקודת עיוורון, נקודת העיוורון הישראלית, זה התווך הימי. אנחנו יוצאי ותיקי ספני חיל הים, ככה כמעט הייתי אומר, חיים בנוסטלגיה, תקופת בן גוריון, כשאו בשל חזון בלתי רגיל, או פשוט משום שהיה ברור באותה תקופה שאם לא נצליח להביא הרבה אלפי יהודים בעלייה הבלתי לגלית, אז יש ספק גדול האם מדינת ישראל תקום, התווך הימי היה ברור לחלוטין למקבלי ההחלטות. אבל לאורך 50 שנה זה נעלם, והתראה המזל, הקדוש ברוך הוא, זה לא חשוב כרגע, והאנרגיה בים החזירה את התודעה הציבורית, והשאלה האם עדיין יש עיוורון ימי, כן או לא, היא שאלה שעומדת לדיון. מבחינתי, הספר של שאול במידה רבה מאוד
מאיר זרקור על מה שהיה, לדעתי אולי עדיין, נקודת עיוורון, בטח בדרך מקבלי ההחלטות, אבל אני חושב שהסביבה החברתית-ציבורית כבר מאפשרת לספר בעצם להתוות דרך. אני מסתכל על הציבור שמגיע להשקת הספר, את מה ששאול עשה בשש השנים האחרונות, כפי שאפשר לדבר הרבה מאוד גם על הדברים שעשה לפני כן, אבל לא היום. אפשר למדוד כמובן בדברים שאמר הנשיא קודם, אבל אי אפשר למדוד את זה בעצם בפרמטרים האקדמיים הרגילים שהמודדים בעצם כל דיסציפלינה שיוצאת לדרך או אפילו שכבר קיימת. הייתי עם שאול דרך אגב באיזשהו כנס מאוד חשוב באירופה, אני חושב שזה היה בדנמרק, ואני מעריך במידה רבה מאוד של ודאות שאילו הספר היה נכתב באנגלית, הספר כלשונו, היה נכתב באנגלית והיה מושק או בדנמרק או במונטריי, בחוף המערבי בארצות הברית, או בנבל וור קולג' בחוף המזרחי בארצות הברית, אז אודיטוריום בערך פי 4 או 5 ממה שיש פה, היה מלא באנשים מפה לפה, והמסר היה נקלט. אבל זה לא חוכמה. זה לא חוכמה משום שבאותם מקומות שציינתי, אין נקודת עיוורון. זאת אומרת, העובדה שהתווך הימי הוא אחד מהנושאים המרכזיים שמקבלי החלטות צריכים לעסוק בהם, היא עובדה שהומצאה כבר לפני מאות אולי אלפי שנים. ולכן האתגר ששאול עומד מולו כמה שנקרא מי שמוביל את המרכז ובעצם הספר מנסה להוות תשתית, זה בעצם לדיון שכמעט לא קיים. הוא כמעט לא קיים באקדמיה והוא בטח לא קיים בדיון הציבורי. הוא קיים בפלחים במשרד להגנת הסביבה, במשרד התחבורה, אבל הוא לא חלק במה שנקרא גורמים נסתרים. אני מסתכל פה על השר לשעבר דן מרידור, הוא בטח קיים באותם חלקים סודיים של תפיסת הביטחון שאותה הוא פרסם. אבל זה לא קיים בציבור, וזה גם לא בא לידי ביטוי כאחד מאבני היסוד של המדיניות הישראלית. הספר עצמו, שהייתה לי הזכות לקרוא בו, אני מודה, לא סיימתי אותו. ככה, אתמול התקשרתי או שלשום לזהבי, אתה אומר, תשלחי לי את המדיה המגנטית בגלל ש... את הספר נתתי מתנה לבן שלי שחשוב לי מאוד שהוא יקרא אותו. אני אומר בצורה מאוד מאוד זהירה, אני חושב שהוא צריך להיות ספר חובה בספרייה של כל סטודנט שמתעניין בנושא, וכשאני מתעניין בנושא, גם אם החוג המרכזי שלו זה כלכלה או היסטוריה או משפטים או יחסים בינלאומיים או כל נושא שקשור לביטחון, אז הספר הוא אחד מהספרים שחייב להיות אצלו בספרייה. אגב, הוא צריך להיות לדעתי בספרייה גם של כל עובד ציבור במשרד ממשלתי שמשיק, ואם תשאלו אותי, כמעט כולם משיקים בצורה כזאת או אחרת. אם זה לתובלה ימית, ואם זה למה שנקרא תיירות ימית, ואם זה להגנת סביבה, ואם זה לביטחון, ואם זה למדיניות חוץ, כמעט כל משרד, האמת שאני אומר את זה מאוד בזהירות, משום שבישראל ממציאים משרדים חדשים בבקרים, זאת אומרת, יהיו 30-40 משרדים, יכול להיות שחלקם, אבל הדברים ברורים. הספר שיש בו 550 עמוד בערך, בצורה מפתיעה, הוא ספר מאוד קרי. אני מודה, אני פתחתי וראיתי, יש הרבה מאוד מרשמים וכולי, אבל אני חושב שהשילוב של היבטים שהם תיאורטיים לגמרי, כמעט ניסיון להמשיג מושגים, שלא קיימים בלקסיקון הישראלי, שילוב של תיאוריה והמשגה, של התפתחות רעיונות, של התייחסות של כל הדבר המאוד תיאורטי הזה, לתווך הימי בפרט ולמקרה הישראלי בכלל. אני חושב שהשילוב הזה הופך גם נושאים מאוד מאוד תיאורטיים, שלפעמים קשה מאוד, היו לי עמודים דרך אגב, שהייתי צריך לקרוא את העמוד פעמיים על מנת להבין בדיוק את הלוגיקה של התפתחות הרעיון, אבל בסופו של דבר, כמות הדוגמאות והתהליך ההיסטורי של היווצרות הרעיונות הופך את זה לא רק למרתק, אלא גם מאוד מאוד קרי. הפיכת מידע למשמעות. החלל החיצון והמרחב הקיברנטי והשפעתם על התווך הימי. מינוח והמשגה של דוקטרינה ואסטרטגיה, השפעת התרבות על האסטרטגיה
החוק הימי והשפעת, כל הדברים האלה נראים בהתחלה מסובכים, אבל הם הופכים דרך הרבה מאוד דוגמאות למאוד מאוד מעניינים ומרתקים. יש בו סיכום תמציתי של מירב הנושאים המרכזיים שמעצבים את המציאות הישראלית בכלל במבט מהים. אילו היינו מסתכלים על מדינת ישראל, על ההיסטוריה שלה, על התפתחות החברה, הכלכלה והמציאות הישראלית ממבט מהים, אני חושב שכמעט כל הנושאים שצריכים להיכלל בה בדיון כזה קיימים בספר בצורה מעמיקה, יסודית, שמאפשרת באמת הבנה מאוד מאוד עמוקה. במידה רבה מאוד ברקע, ושאול עושה את זה כהרגלו מאוד מאוד בזהירות, כמעט באמירה שלא נאמרת, זה מצביע על האין מודעות ועל האין מדיניות, אבל הוא נותן את כל הכלים גם למקבלי ההחלטות, גם לאנשי תקשורת וגם לכל סטודנט שמתעניין בנושא הזה להשתתף בעיצוב מדיניות. ואני רוצה לסיים עם הפרק הבא שעוד לא נכתב. אני מדבר על זה, אנחנו מדברים על זה עם שאול די הרבה. הספר הוא באמת נותן רקע היסטורי יוצא מן הכלל, לא רק למציאות הישראלית, לכל הרעיונות שעולים. הוא מדבר על ההווה, ואני מאוד מאוד חשוב לי שהפרק הבא שיכתב בשנה שנתיים הקרובות, שאול, זה, אוקיי, אז לאן הולכים? ולאן הולכים זה ההתמודדות עם אתגרי המאה ה-21, לא רק בהיבטים של ביטחון ודמוגרפיה והגירה, דברים שאנחנו רגילים לראות לאורך מאות ואלפי שנים, אלא בעיקר, אני אפילו לא מדבר על המדבור, שהוא מאוד מאוד חשוב, אבל אוניברסיטת באר שבע, להערכתי, תעשה את זה הרבה יותר טוב מאיתנו. אני מדבר על התווך הימי, השפעת שינויי האקלים, על התווך הימי ועל רצועת החוף, מה שאנחנו קוראים הליטורל, שלדעתי זה אתגר שמדינת ישראל אפילו לא פיתחה את מילון המונחים על מנת להבין אותו. אני אתן רק דוגמה אחת, היא עלתה דרך אגב אצלי לפחות בצורה מאוד מאוד בהירה במפגש שהיה לנו עם המרכז המקביל, שאול דרך אגב יצר קשרים בלתי רגילים עם מרכזים באוסטרליה ובהודו ובסין ובארצות הברית ובאירופה, והמרכזים האלה מאפשרים לראות גם את עצמנו מזווית ראייה אחרת. ובאותו מפגש עלה הנושא, אני אעשה את זה בקצרה ואני אומר, התובנה היא, עליית מפלס הים, שאגב כולנו מסתכלים על תצפיות וכולנו מבינים שכל התצפיות ירזבו, והעלייה היא בקצב הרבה יותר מהיר מאשר הערכנו לפני 10 ו-20 שנה, ולכן הערכות שמדברות על עלייה של 70-80 סנטימטר בפני האוקיינוס, היא כבר לא עלייה שנתפסת כבלתי אפשרית בבין 20-40 השנים הבאות. עליית מפלס הים, תדירות ועוצמות השערות, המלחת מי התהום בכל אזור החוף, וקריסת תשתיות, כששמים את כל הדברים האלה במציאות של עולם שלישי, רצועת עזה, מצרים, אנחנו מקבלים מציאות שאף אחד מאיתנו לא דימה ולא תיאר שום תסריט. אגב, ראיתי שוועדה שהקימה הכנסת לבחון את הנושא הזה, הטילה את האחריות להגדיר את התסריטים על הצבא. וראיתי שהצבא כבר התחיל להוציא כמה ניירות של איך הצבא נערך. אבל רבותיי, זה יהיה אסון אם זווית הראייה תהיה זווית ראייה צבאית. לאן ילכו מאות מיליונים? הדוגמה שעלתה דרך אגב במפגש עם ההודים, היה דרך על שפך הגנגס. בשפך הגנגס גרים מאות מיליוני אנשים. והשילוב של התופעות שתיארתי עכשיו, מציבה שאלה פשוטה, לאן ילכו בסביבות בין 150 ל-250 מיליון איש? הם לא יוכלו לחיות שם. לאן הם ילכו? לאן ילכו בין 30 ל-40 מיליון אנשים שגרים בשפך הנילוס, שלא יוכלו לחיות שם? וזה קורה, רבותיי, כבר ב-20-25 השנים הבאות. לא בדורי, אבל בחלק מהאנשים שעדיין לא נמצאים פה, רוב, אוקיי, הילדים של שאול פה, זה בסדר, אבל רובנו אלה שנמצאים פה, משאירים את זה כירושה לילדינו ונכדינו. לאן ילכו בין מיליון ל-2 מיליון אנשים שגרים בעזה?
רבותיי, אנחנו מדינת ישראל צריכים לעסוק בשאלה הזאת סביב מונח שהוא קיים, אבל אף אחד מאיתנו עוד לא הפך אותו לתסריט. קריסת מדינה שכנה. התסריט הזה יביא לקריסת מדינות. מה יעשו הממשלים? מה יעשו הציים? אף אחד מאיתנו לא יודע, אבל זה צריך להעסיק. אגב, הרבה מאוד פעמים שאנחנו מסכמים את המונח ברבור שחור, אנחנו מבינים בדיעבד מאוחר מדי שהברבור השחור בעצם היה בסך הכל נקודת עיוורון שרבים אמרו, רבותיי, יש פה נקודה שצריך להסתכל עליה. ונקודת העיוורון הפכה לברבור שחור שמאיים על הרבה מאוד היבטים של אורח החיים שלנו היום. תודה רבה. ערב טוב לכל המתכנסים. אני ירושלמי, אין לנו ים בירושלים. אני טנקיסט ולא ראיתי ים בצבא אף פעם. מחיל האוויר זרקו אותי אחרי חודשיים ועברתי ישר לשריון. אבל עם השנים פגשתי את שאול בתפקידיו השונים וגם פגשתי את הים. פגשתי את שאול עוד כשהיה עוזר שר הביטחון לאמצעים מיוחדים ובתפקידו כראש הוועדה לאנרגיה אטומית, שנים משמעותיות. ואני שמח לבוא הנה ולהצטרף למברכים על השקת הספר שקיבלתי לפני זמן מה בדואר, ועוד לא התחלתי אפילו לעיין בו, לא רק לקרוא אותו, אבל אני אעשה את זה, זה הציע השולחן בירושלים. התבקשתי לומר כמה דברים על תפיסת הביטחון. אינני מומחה לאסטרטגיה ימית, אבל אין ספק, הדברים נאמרו כאן ונרמזו כאן שהים הופך להיות משמעותי מאוד בהיבטים שונים, הכלכלה והאסדות והתחבורה, וכמובן גם מההיבט האסטרטגי הישראלי, מדינה קטנה, צרה, שהגדילה את שטחה לכיוון הים, על פני השטח, על פני המים ובעומק המים, ואין ספק שזה הפך גם את חיל הים לחיל בעל משמעות רבה מאוד בישראל. לשאול היה כמובן חלק נכבד בדברים האלה, אני תרמתי את חלקי הקטן גם כן בכיוונים האלה. זה לא היה פשוט, כי היה צריך להתנגד לא רק לגופים רבי עוצמה שלא אהבו את הרעיון שמשמר חופים, כמו שקראו לו, הופך להיות משהו אסטרטגי, אלא גם האתוס הלאומי לא כלל את הים כמוביל לעוצמה הלאומית. אז אני רוצה לדבר דברים מספר, לא הרצאה מלאה ומסודרת, על תפיסת ביטחון בעידן של שינויים. מצד אחד, תפיסה אומרת שאתה רוצה לגבש ראייה, תובנות, תוכנית עבודה רחבה בראייתה וארוכת טווח. בלי זה קשה לתכנן ולעבוד נכון. מצד שני, אתה בעידן, אנחנו בעידן, לפי דעתי, חסר תקדים מבחינת המהירות והעוצמה של השינויים בתרבות, בכלכלה, במדיניות, בביטחון. ואני חושב שהדבר הזה אצלנו חשוב במיוחד בעין הביטחוני, מפני שאצלנו להביא מדינות כמו דנמרק שעמי הזכיר, הביטחון קריטי לקיום. אם הצבא הדני לא יהיה טוב, לא יהיה כמו דנמרק. מאז המלחמות של הדנים, מי יודע מתי. אנחנו צריכים ביטחון, ובעצם הביטחון אצלנו הוא סיפור הצלחה עצום. לפני 99 שנים כתב זאב ז'בוטינסקי מאמר ידוע על קיר הברזל, שבו הוא אומר בראשיתו שאנחנו כמובן ציונות תנועה צודקת, לא צריך להסביר פה למה, אבל באנגלית טפלק לא יהיה מנוס משימוש בכוח כדי להגשים אותה, כי תהיה לה התנגדות. ההתנגדות היא טבעית, ואם אנחנו רוצים ציונות צריך לבנות עוצמה. הוא קרא לזה קיר ברזל. ואם אתה מסתכל אחורה, 100 שנים שחלפו, זה מה שקרה. לא צדקת הציונות שבעיניי מובנת מאליה, אלא הכוח שבנינו כאן, החל את תהליך ההשלמה עם ישראל. שלום מלא עם מצרים, ירדן, יחסים אחרים, הסכמי אברהם, הכל בנוי על הצלחת העוצמה הישראלית, שהיא בעצם מפצה על אסימטריה נוראה שאנחנו סובלים ממנה. מי אנחנו קטנים בשטח ומספרים, גם משאבים, מול עולם שמשתרע מהאוקיינוס האטלנטי ועד האוקיינוס ההודי.
הביטחון הוא סיפור הצלחה, זה אין ספק בזה. וסיפור הצלחה חשוב, הוא גם מסוכן. מפני שכמו שאומרים בביטוי קצת פופולרי, שהגנרלים יודעים לנהל היטב את מלחמות העבר שהם ניצחו בהם. כשהעולם הוא סטטי, אז אם אתה ידעת לנצח היטב אתמול, תנצח גם מחר. כשהעולם משתנה, ואתה בונה על ניסיונך, ועל האינטואיציות ועל האתוס שפיתחת, אתה עלול להפסיד את המלחמה הבאה. כי אתה תכין את עצמך היטב מול טילי קרקע-קרקע ותותקף בסייבר. כי זה עולם שלא הכרת. איך אתה מבין, מתכונן, משתנה לאור השינויים שקורים, והם קורים מהר מאוד, לו הייתי מדבר כאן באוניברסיטה הזו לפני 30 שנה, לאף אחד לא היה מחשב. נדמה לי שנשיא IBM אמר שיצטרכו 5 מחשבים בעולם. היום אין כמעט מערכת שהיא לא קשורה או בנויה עם מחשב. העולם היה שונה לגמרי בימינו שלנו. השינוי דרמטי ומהיר מאוד, והוא משנה את הכל גם את הביטחון. בביטחון יש בעיה נוספת, צבא בדרך כלל, או מערכת ביטחון בכלל, זה גוף גדול, חזק, חזק, תרתי משמע, גם חזק בתודעה הציבורית וגם חזק, כי הוא עוסק בכוח, מקצועי מאוד. גופים גדולים, חזקים, מקצועיים, בעלי יוקרה, קשה להם משתנות. מי יגיד לו מה תעשה? אני יודע יותר טוב, מי אתה שתגיד לי? ואני הרי יש לי הקרב ההוא והמלחמה ההיא, ואני יודע. ואנחנו חיים בעידן שהשינוי הוא קריטי, הוא הכרחי. במצב כזה צריך אנשים, אני אגיד ביטוי עממי, עם ראש פתוח, שמוכנים לחשוב אחרת. אני מצאתי בשאול איש כזה במשך השנים, לא לתוך השטנצים המוכרים והתבניות שהכרנו, אלא לחשוב אחרת, כי העולם משתנה ומשתנה במהירות. ובעת השינויים האלה, שהם לא רק אצלנו, גם האויבים, אתה צריך להיות שם לפניהם ויותר טוב מהם. ולהקדים את המאוחר, אני רוצה לומר, יש לנו היכולות האלה. בלי להיות שחצן ישראלי או יהודי, אנחנו טובים בעולם החדש הזה. ואין סיבה שלא נעשה את זה גם כאן, אם נהיה בעלי ראש פתוח ונזהר מבעלי הניסיון. צריך אותם, אבל צריך לזכור שהניסיון הוא גם מכשלה גדולה. אני יכול להזכיר כמה נקודות בהיסטוריה הביטחונית שלנו. המאבק הקשה מאוד שנוהל בזמנו, על ביטול פרויקט הלוי. אני זוכר אותו. עד יומו האחרון, מישה ארנס, חברי הטוב, לא סלח לי על זה שאני השתכנעתי שהלוי לא נחוץ, לא בידי הייתה החלטה. זה מאבק נגד אינטואיציה, נגד אתוס, נגד חיל אוויר כביכול וכן הלאה. אבל הוא היה כל כך קריטי היום בדיעבד, אתה רואה איזה מהפכה הוא עשה בתעשייה האווירית, במקומות אחרים, ומה הוא עשה לצה"ל. פתאום הבינו שבאותו סכום אפשר לקנות מספרים שאני זורק עכשיו. או 100 מטוסים שלנו, או 200 מטוסים, אמריקאים שווה ערך. ולכן צריך להפסיק עם האתוס של כחול לבן בכל מחיר. גם זה קשה, גדלנו על זה. יבוא זה מילה רעה, ייצוא זה קדוש, לא נכון. אני רוצה במיליארד דולר להביא את מקסימום ביטחון, ולא לסדר ייצור למישהו בארץ. זה הכל מאבק מול אתוסים, מול מיתוסים שהתפתחו כאן, ואני מוכרח לומר שבסך הכל מערכת הביטחון עברה תהליכים כאלה. היא כן התאימה את עצמה במאבקים. לעולם המשתנה לנגד עינינו, המעבר מנשק סטטיסטי, תותחים, לנשק מדויק. אולי הגבריאל של חיל הים הוא מן הראשונים, שלא כמו שראינו בסרטים, אוניות עם תותחים, או מלחמת העולם השנייה, והטייסים שיורים בתותחים על המטוס ממול, זה עולם שהיה. היום אתה שולח את הטיל א' או טיל ימי מקילומטרים או מיילים, עשרות אם לא מאות, אתה פוגע. פעם כדי להגיע לבונקר של היטלר היה צריך לכבוש את כל אירופה ומיליוני אנשים נהרגו, היום טומהוק יכול לעשות את זה. העולם משתנה במהירות עצומה ועולם הביטחון בתוכו, ולכן הצורך לחשוב מחדש על היכולות שלך ושל האויב, על האתגרים שלך ושל האויב, ולחשוב כל הזמן קדימה בפתרונות, זה מצריך סוג אנשים, סוג חשיבה שיש לנו במלאי, אבל טוב שהם יהיו שם במקום קבלת ההחלטה. אני חושב שזה קריטי. בעולם הישן, ידעת מי האויב? ברית המועצות מול ארצות הברית, 40 שנה מאז מלחמת העולם. הרוסים בנו צבא, הסובייטים, צבא ענק, טוב, מיליארדים, אם לא מאות מיליארדים של רובלים הושקעו בה, לא הצליחו להרוג אמריקאי אחד והתמוטטו, כי לא היה להם כסף. בא איזה ג'וקר בשם בן לאדן, הוציא כמה מיליוני דולרים ופגע בלב ניו יורק ווושינגטון. לא ידעתם שיש ארגון כזה, ידענו. אבל יש עוד 200 ארגונים כאלה.
האויב הוא לא אחד, מי יודע מי זה האויב? מי יודע איפה למצוא אותו? פעם הייתי מתעניין בזוך קצין בשריון זוטר במילואים, מסתכל למשקפת 830, מה קורה בתל חרה או תל מסחרה ברמת הגולן. היום זה לא מעניין אותי, היום מעניין אותי מה קורה שמישהו מגייס טרוריסט בחוף בברזיל, או שמישהו מפתח מערכות טילים בקוריאה הצפונית. העולם כולו הוא העניין שלי, המצב החברתי, הכלכלי, השינוי הוא דרמטי, הוא עצום. ולכן היכולת לחשוב מחדש, לחשוב אחרת, עם אנשים שונים, הוא קריטי אצלנו בכל מקום אחר. ראינו את זה לאחרונה, ואני הולך לומר משהו קצת קונטרוברסיאלי, בדברים הפטריוטיים, ושאני לא, לכן גם מסכים איתם, של הרמטכ"ל אביב כוכבי. בוודאי שהלוחם הוא במנה, איש נערץ עליי, לא, כי אני הייתי כזה כמו רובנו, אני מניח, והילדים שלי כאלה, אדם שמוכן לסכן את נפשו, הוא לא יושב באיזה משרד ומסכן את נפשו. באמת לכן הוא ראוי להערכה, והמשתמט ראוי לבוז, כל זה אנחנו לדעתי מדברים שפה ברורה. ובכל זאת, אם אני אחרי היום על גיוס למערכת הביטחון, ויש לי יהודי, אדם, לא יהודי, אדם שבא, והוא באמת יכול להיות לוחם קרבי נפלא, אבל המוח שלו הוא כזה שעדיף לי לקחת אותו לשבת מאחורי איזה מחשב, הוא יעשה הרבה יותר תרומה לביטחון. ואני לא מדבר דווקא 8200, אני אולי אספר סיפור תכף, וזה לא נכון לומר שצריך להישאר עם האתוס הישן לבד. הבריון השרירי, שאני גדלתי עליו, הדמות שרציתי להיות כמוהו, פיתחתי כמו כולנו, הילדים, אני רואה את נכדים שלי, מפתחים שרירים לקראת הגיוס, זה טבעי, זה אנושי, זה גברי כביכול וכו'. יכול להיות שהניצחון, או לא עלינו, הפסד לא שם בכלל, במקום אחר. לא באלה שיודעים לעשות את המלחמה השרירית, אלא במי שיודע בערך המודיעין, בלמד א', בלוחמה אלקטרונית, לנטרל את היכולת הראייה של האויב, ולכן מפילו את המטוס או את המצרה האחרת. זה שינוי גדול גם באתוס, זה לא רק שינוי בדרך לחימה וטכנולוגיה כזאת ואחרת. אני זוכר ביקור באחד המשרדים שנמצא בגלילות, הוא קוראים לעצמם המשרד, אני לא רוצה להגיד שם כי זה אסור להגיד, אבל סגן ראש המשרד הזה, קראו לו נועם, ואחר כך הוא לא התפנה לראשו, אלא יוסי התפנה ולא אגיד יותר. הייתי איתו בארבע שנים שהייתי שר עניינים מודיעין, הלכתי כל שבוע, שבועיים הייתי שם, והייתי באחת היחידות בביקור, וראינו בחור אחד, זוכר את שמו עד היום, לא נראה לוחם בכלל, הוא נחמד 30 ומשהו, ודיברנו על איזה פרויקט. כשיצאנו, הוא אומר לי, נועם, שמע, זה הלוחם הכי חשוב של ישראל. זה לוחם? הוא לא נראה לוחם, הוא נראה דוקטור באוניברסיטה, הוא אומר כן. והוא סיפר לי על דברים, איך לא זזים בלעדיו בפרויקטים הכי חשובים במערכה מול האיראנים. אז זה עולם שמשתנה. ואני לא נגד העמידה החזקה ופיתוח השרירים במובן המטאפורי והאמיתי, אבל מי שיעבוד רק בשיטה הזאת ולעקרונות האלה ולאידיאלים האלה יכול להחמיץ את היעד שלו ולסכן אותם. עוד דבר שאני מאוד למדתי עם השנים, אנחנו מנסים לפתח תפיסת ביטחון, אני עסקתי בזה כמה פעמים, ובאמת לאחרונה, כמו שהוזכר כאן לפני 15 שנה, הגשנו עבודה, אני נחתום, מעיד על יסתו, לפי דעתי טובה של 250 עמודים באמת, בימיי לא כתבתי כמו שאול ספרים, אבל זה ספר שיש לי איזו אחריות לו, לא לבדי, עם קבוצה של קרוב ל-20 איש, באמת מטובי אנשים, וכתבנו מה נכון לעשות בביטחון, ניסינו להסתכל 10 שנים קדימה לאתגרים, וכתבנו בנושא הלא קונבנציונלי, הקונבנציונלי, התת קונבנציונלי, טרור, גרילה, ועוד ועוד דברים לא ייכנס להם, אבל אספנו שם משהו. כל שנתיים תבדקו מחדש את הנחות היסוד שלנו, כל 5 שנים תכתבו את הכל מחדש, כי העולם משתנה. לא עשו את זה כמובן, אבל זה אני לא בא להתלונן עכשיו, ואני בא לומר את האמירה הזאת. הצורך לבחון מחדש הוא קריטי, ולא ברור לי, לא ברור לי אם זה נעשה. לפעמים אנחנו נתקעים באיזה אמונות או מיתוסים, והולכים איתם הלאה. והם חייבים להיות נתונים לביקורת מחדש. אחד הדברים המסוכנים שראינו אותם במלחמת יום כיפורים, שוב דבר שאני אומר איננו מקובל, הוא לא הכישלון האחד, הכישלון המודיעיני.
טעינו הערכת חסר של כוחו של האויב. טעינו טעות שנייה בערכת יתר של כוחנו שלנו. והדברים כרוכים זה בזה. כי אם אתה אומר, נו, טעיתי במודיעין, אבל אני, אם הוא רק מתחיל, אני קורא לו את הצורה והוא יתבע בתעלה והכל יעלה באש, אז לא נורא אם אני טועה. ואני האחרון שאגיד שצהל לא צבא מצוין באמת, אני לא בשביל להחניף. באמת, יש לו הישגים יוצא דופן צהל וגופי ביטחון אחרים, באמת דברים חשובים מאוד. ובכל זאת אסור לדבוק במיתוסים, להניח שהיכולת שלנו היא לא צריכה להוכיח אותה, היא קיימת. הכל נוכל. יש ביטוי כזה, תנו לצהל לנצח. הוא מניח הנחה, אם רק תוציא את כל המנובלים, כלומר את המשפטנים שלא הפריעו, הם בכלל מנובלים, אני כנראה אחד מהם, הנערי התקציב באוצר שיתנו את הכסף, האמריקאים או האום או מי שלא הפריעו, אז רק תנו, הכל יסתדר. לא נכון. בלי צהל, בלי ביטחון, איננו קיום. הקיום מובטח. אבל פתרון הבעיות לא יכול לעשות רק בדרך הצבאית, בחלק גדול מהדברים. גם חיל אוויר, שבאמת הזרוע האסטרטגית הגדולה, יש דברים מצוינים שיכול לעשות, התוצאה לא נמדדת בפעולה הקינטית שנעשית ופגיעה באיזשהו מפעל. שאלה ארוכת הטווח, מה קורה אחר כך? זה לא רק צבא. וצריך לבנות, לבדוק היטב גם את יכולותינו, לראות איפה צריך להשקיע. ואני לכן רוצה לומר משהו באמת על העניין שמטריד את מנוחתנו הרבה שנים בנושא האיראני, שעסקנו בבסיסת הביטחון וכתבנו שם שהוא איום רציני. אמרנו שהאיומים האחרים שבנינו את צה"ל מולם אינם קיימים היום. הרי צה"ל נבנה מול אלפי טנקים שבאים מהמזרח, ירדן, סוריה, ותמיד היו שש דיוויזיות שעיראק שולחת בציר ה-T או בציר ה-H עד חיפה, ומצרים, מה נעשה לבד? טוב, אין היום, מצרים כבר למעלה מ-40 שנה בשלום איתנו, ירדן היא ידידה אינטימית, סוריה אין לה צבא להילחם איתנו מלחמה של כיבוש, לבנון אף פעם לא הייתה, עיראק לא שם, כל התרחיש מולו נבנה צהל לא, לא, לא קיים באופן סביר. אז יש איראן, שאני לא מזלזל בעניין הזה, אבל אני רוצה לומר שבעיניי האסטרטגיה הישראלית מול סכנה של גרעין בידי מדינת אויב, שזה לא מתחיל עם איראן, זה דבר שקיים, בנויה לא על רגל אחת, אלא על שלוש רגליים בעיניי. רגל אחת היא סיכול, ואני אומר עליה משהו, אתה לא בטוח שתצליח לסכל. אני אומר את זה, למרות שסיכול חשוב להגיד משהו עליו. רגל שנייה, הגנה, פרויקט החץ למשל. ושלישית, שאני אגיד אליה עוד פחות, היא הרתעה. אף אחת מהן לא מבטיחה 100%, אבל כל אחת מהן חשובה. ומי שמנסה להשוות את מצבנו היום למה שהיה ב-38, כשלא שמעו לצ'רצ'יל נניח, דברי הבל ורעות רוח. לפני 80 שנה העם היהודי היה בשפל הנורא ביותר בתולדותיו. לא היה כוח, צדק היה, כוח לא היה, ולכן נכשלנו, ויהודי אירופה כמעט כולם מושמדו. היום אנחנו, לפי הערכתי, בשיא הכוח שהיה לעם היהודי אי פעם בהיסטוריה שלו. אז הבעיה בעיה, אבל איפה שואה ואיפה זה? וכשאומרים סיכול, גם זה הרבה יותר מורכב מאשר המילה אחת הזאת. יש סיכול שנעשה באופן רועש צבאי, נניח 81, את הכור הצרפתי בעיראק, חיל האוויר פוגע ומשמיד את הכור. 2006, בדיר אזור, דבר דומה, חיל האוויר יוצא ומשמיד כור. אני זוכר ב-2002 מגיע הנה ג'וש טנט, שהיה ראש ה-CIA, ואומר לנו מה שלא ידענו, אלובים בדרך לגרעין, עבד אל-קאדר חאן, המוסלמי הפנאט והמדען החשוב, הפקיסטני מפתח להם גרעין. לא היה לנו מושג על זה, אבל אני יודע לומר, אני לא יודע לומר גם איך, אבל האמריקאים והבריטים הורידו אותם מזה, לא בדרך של הפצצה, בדרך אחרת. מקלות, גזרים, לא חשוב מה. אנחנו שומעים, וחלק מאיתנו גם יותר משומעים, על שמועות כאלה שיש פעולה חשאית נגד מבצעים גרעיניים, דרך תולעים באינטרנט, דרך כל מיני דברים אחרים. גם זאת פעולה שהיא לא פעולה צבאית גלויה, היא סוג אחר. ויש פעולה מדינית. ההסכם שנחתם ב-2015 עם איראן, JCPOA, מי שמעוניין באותיות אמריקאיות, או אנגליות או לטיניות, אם תרצו, הוא לא היה הסכם טוב, אבל הוא היה הסכם לא רע בעיניי, מכל מקום, איך הוא נחתם? לא הפעילו כוח צבאי, הפעילו כוח מדיני וכלכלי מאוד משמעותי. אמריקה הובילה, רוסיה הייתה אגב איתה במועצת הביטחון, אירופה הייתה איתה, חלק גדול ממדינות ערב היו איתה, הייתה קואליציה בינלאומית ענקית,
ואיראן נאלצה לחתום על מה שהיא לא רצתה, ומתוך 8 טון או משהו אורניום מועשר, היא השמידה כמעט כולו, נשארו לי 300 קילו, והסכימה למשטר פיקוח שלא היה אף פעם. אני לא בא אחר לשבח את ההסכם, אני רק רוצה לומר שזה נעשה לא בכוח צבאי. ועוד דבר, אנחנו עוד פעם באתוס שלנו, עם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב, כתוב שם בפרשת בלק, אבל זה לא אידיאל. אם אין ברירה, אתה נלחם לבד. אם אתה יכול לעבוד בקואליציה רחבה, עדיף. וזה מקרה שונה. זה לא הערבים נגד היהודים ומי ינצח, לא. זה כמעט כל הערבים וכל המערב וחלקים אחרים בעולם נגד איראן, היא המבודדת. ולפעול לבד, כשאתה יכול לפעול בקואליציה בעלת עוצמה, ואין לנו עוצמה כלכלית נניח כמו לאחרים, זה טעות. לכן סיכול הוא לא חייב להיות לבד, אם אפשר תעשה אותו ביחד עם אחרים. והיה, זה מה שעבד, זה יכול לעבוד גם עכשיו, לפחות יותר מדברים אחרים. אם אתה יכול לעשות אותו באורח שלא מפעיל גורר למלחמה, תנסה לעשות את זה. אז סיכול זה עולם רחב. אבל אני אמרתי, סיכול הוא חשוב וצריך להשקיע בו. מה שקרה לאחרונה, לצערי הרב, זה שטראמפ שאל ההצעה הלא טובה שניתנה לו וההסכם בוטל. אגב, אני לא חושב שהייתה אי פעם בהיסטוריה, היה דבר כזה שאמריקה מבטלת הסכם שהיא חתמה עליו בלי טענה שהפרו אותו. הרי איראנים לא הפרו אותו מאז החתימה, הם רימו תמיד קודם, מהחתימה הם קיימו אותו. אז אם אתה יכול לבטל הסכמים, למה רק אמריקה יכולה לבטל הסכמים? זה קריאת תגר על המשטר הבינלאומי בכלל. אבל נעשה מהלך, ונניח שנעזוב את הפיינשמקריות המשפטית, ומה הלאה? לאן זה הולך? הם יקנו, הם לא נכנעו. והם התחילו להשאיר אורניום ולהעלות את רמת ההשערה בצנטריפוגות לרמות כאלה שלדבר היום על מה שהיה אז, הלוואי שהיינו היום במצב שבה התחלנו. היום לפי דעתי חלק גדול מהמאמץ צריך להיות לגבי הפיכת החומר שכמעט בידיהם בכמות ובידע להפיכתו למערכת נשק, שזה עולם מסובך אחר, אני יודע מה המודיעין שלנו יודע פה, גם זה צריך להתעדכן, העולם הוא כזה. לכן העניין הסיכול צריך להימשך, העניין הוא לא יחידי. וישראל צריכה להיות מסוגלת לבנות גם מערכות הגנה טובות, ואני לא בא בטענה שלא עושים, אני תיאורטית מציב את זה, והרתעה שהיא קשורה בהרבה דברים, וגם בסיכול. במילים אחרות, כדי לסכם את הדברים שפרסתי כאן יריעה רחבה עליהם, אני רוצה לחזור לעיקר. חשוב מאוד מאוד שאנשים טובים מאוד, חכמים מאוד, נבונים מאוד, גם מנוסים, יהיו במקום קבלת ההחלטות, גם בדרג המדיני שהוא צריך להחליט במדינה הדמוקרטית וגם בדרג המקצועי. אבל התכונה שאני הצבעתי עליה וחוזר ומצביע עליה היא היום קריטית. היכולת לחשוב מחדש, לפתוח את הראש, לחשוב לא מקובל, לא להישמע לקונצנזוס, ללכת כהבנתך, אם אתה מבין, למרות גילך הצעיר, למרות שאתה לא היית כבר מגד או מחט או מפקד אוגדה, איך פותרים את הבעיה? אולי הבעיה היא בכלל לא תמרון של חטיבה 7 או הצנחה של חטיבה 35, אלא משהו שבאייפון עושים אותו. זה עולם חדש ואחר, והוא נוגע לכל עולמנו בכלל, והוא נוגע גם לעולם הביטחון. בהקשר הזה, באמת המרחבים הטריטוריאליים, שפעם היו המגדירים, יש פיקוד דרום, פיקוד צפון, פיקוד מרכז, אגב, גם בעולם. מהו פיקוד הסייבר שהוזכר כאן? איפה הוא גיאוגרפית נמצא? אני זוכר את המאבק על איפה נמצא מה, עמי אילון קשור לזה, חוליית טרור מתחילה להתארגן בדרום אמריקה, והיא נוחתת בנתב"ג, מי ינהל את זה, המוסד או השב"כ? את ההחלטה של ברק אני חושב זה היה, שעמי יוביל, השב"כ יוביל את זה, כי אין כבר טריטוריות מוגדרות. גם הים, גם הסייבר, זה עולם אחר שמתפתח כל הזמן. אז בואו נבנה על היכולות שיש לנו, ובעולם הסייבר יש לנו יכולות, ועל הנכונות לעבוד בראש פתוח, לחשוב מחדש, ונראה כך את תפיסת הביטחון המשתנה של ישראל, וגם ספרו של שאול, אני בטוח, עוד לא קראתי, יהיה לו תאומה גדולה להבנת הממד הזה שהוא, כמו שאמר פה עמי, הבליינד ספוט, נקודת העיוורון, כנראה, של חלקים לא קטנים בממסד הביטחוני ובמחשבה הפוליטית בישראל. שאול, בהצלחה. אני מבין שהוזמנתי לכאן בעקבות הצלחתי במאבק בקורונה, ועליה באתי כמובן לדבר היום. ראשית אני רוצה לברך את שאול, ספר, אני הוצאתי
8 ספרים בימי חיי, ספר זה לא מילתא זוטרתא, זה אירוע. ובמקרה שלך, שהוא באמת מסכם ומגבש ומנחיל דברים שעסקת בהם כל חייך המקצועיים, זה ראוי לברכה שבעתיים. אני הכרתי את שאול בתפקידו במשהו שאם אני אדבר עליו יבוא מישהו אחר ששם משפחתו חורב ויקח אותי מפה עם סק על הראש. אז מכיוון שהספר שלך נקרא המרחב הימי, אסטרטגיה ימית ומה שביניהם, ומכיוון שהמילה אסטרטגיה זרה לישראל לא פחות מהמילה ים, אז אני רוצה לברך אותך, עברת מלעסוק בתחום שאי אפשר לדבר עליו לתחום שאף אחד לא רוצה לדבר עליו, וזה בהחלט דרך בחיים. כי אני רוצה לדבר כן על תפיסת הביטחון, ואני בכנסת הייתי 6 שנים יו"ר ועדת המשנה לתפיסת הביטחון, אבל מהיבט טיפה אחר, ואולי הוא גם ייגע בדברים של שני קודמיי. משה שמיר כתב כידוע שאליק, הסמל של הישראליות, בא מן הים. אבל כשאתה בא מן הים, אתה בעצם עם הגב לים. ומדינת ישראל היא עם הגב לים, כי זה לא עיוורון, זה עיוורון מתוך, זה עיוורון כמעט מרצון. עם הגב לים, מהדרך שבה בנו את תל אביב, תסתכלו על תל אביב ועל ערי חוף דומות, העיר העברית הראשונה, העיר שאנחנו בנינו, איך היא נראית ביחס שלה לים. ועד ההסתכלות שלנו על הים, שהוא, כל מי שמסתכל עליו הרי מבין, שבים הוא העתיד, עם ינגע בסכנות שיש בים. אבל גם מן הים בשנים הבאות העולם כנראה יאכל, אם הוא רוצה להכיל את כמות המיליארדים שיהיו פה, ובים הוא אולי יתיישב במקומות מסוימים, והאנרגיה שלו אולי תבוא מן הים, וגם הבעיה של משבר האקלים, אגב, יש ידיעות לאחרונה על קרחונים גדולים שעומדים להתנתק, ויכול להיות שעליית פני הים, עמי, עוד תתפוס אותנו בחיינו שלנו, לשמחתנו הגדולה. אבל הים הוא בהחלט המקום שבו חלק גדול מתשומת הלב האנושית תתמקד. ויכול להיות שאם חס וחלילה תהיה מלחמה עולמית הבאה, אם היא תתרחש במישור הקינטי, כמו שאנחנו נוהגים להגיד בשיח הביטחוני, או בכל מישורים אחרים, גם היא תפרוץ מן הים, אם אתם עוקבים אחרי מה שקורה היום בים סין הדרומי, ויכול להיות, מה זה יכול להיות? בוודאות, שאול מדבר בספר על, למשל, הוא מזכיר מונח שנקרא choke points, נקודות שבהן אפשר לחנוק מדינה. ואם תסתכלו, נקודות החנק של מדינת ישראל, בהמשך לדברים שדן אמר, הן לא בתרחיש שפעם פחדנו ממנו, שהצבא המצרי והצבא הירדני יחצו אותנו לשתיים, כי הם ירוצו מצד אחד של הטריטוריה שלנו לצד השני, אלא באיזשהו מיצר מדרום, או באיזושהי נקודה בים התיכון ממערב, כי כש-93%, אני מדייק במספר, מהסחורות שמגיעות למדינת ישראל, מגיעות בדרך הים, אם אתה רוצה לחנוק את מדינת ישראל, שם תעשה את זה. והדיון שלנו על מים כלכליים, אני אנסה לשים אותו בקונטקסט אחר, כי הנקודה המרכזית שאני רוצה לדבר עליה, היא, דן, אתה עסקת הרבה מאוד בתפיסת הביטחון, אני הקטן גם, אני אומר שמבחינתי תפיסת הביטחון, אחת הנקודות החולשה שלנו, היא שאנחנו תמיד מתחילים את תפיסת הביטחון מן התפיסה של האויב. אנחנו שואלים, מה האיום עלינו? האם האיום עלינו זה מדינות וצבאות סדירים? האיום עלינו זה ארגוני טרור? האיום עלינו זה איראן? אנחנו מעט מאוד שואלים מי אנחנו. ואני חושב שישראל הגיעה בשלב הזה של קיומה, 73 שנה, והגענו לזה בזכות ההישגים של חיינו פה, הביטחוניים והאחרים. למעמד מעצמתי, אבל לא במובן של מעצמה, של כוחנו ורב לנו, ואנחנו נקבע מה קורה פה. אלא של עוצמה יחסית. אבל כן, ישראל ברדיוס של בטח 1,500 קילומטר מגבולותיה, אולי יותר, היא הכוח הצבאי הגדול ביותר, היא הכוח הכלכלי, היא הכוח הדמוקרטי, דבר שאני מאוד מאמין בו, שדמוקרטיה נותנת כוח. והכוח הזה מחייב אותנו. בצבא יש משפט פשוט, אני מניח שהוא מוכר לרבים האלה שיושבים פה, שאומר שכשאתה מצביע על מישהו אחר, 3 אצבעות מצביעות עליך. מי אנחנו? מה אנחנו רוצים? מהי השקפת העולם שלנו? מהם האינטרסים שלנו? אפילו את הסוגיה האיראנית,
אני חושב שאחת הטעויות של ישראל, זה שבגלל שהיא לא מסתכלת על עצמה כעל מעצמה במובן שאני מדבר עליו, אלא מעדיפה להפעיל כוח, ומעצמות הן לאו דווקא אלה שמפעילות כוח, אלא אלה שחושבות במונחים אזוריים ובמונחים גלובליים, שמבינות, אני חושב שעם איראן אנחנו עושים טעות בסיסית עם עצמנו, שמההתחלה דיברנו במונחים של הכרעה, שנאמר, בוגי יעלון היה נוהג להגיד את זה, אולי נוהג להגיד את זה עד היום, צריך להביא את המשטר האיראני למצב שבו יצטרך לבחור בין פצצה לבין הישרדות. זאת אומרת, אנחנו נכריע את האיראנים, ובעצם נגיד להם או ככה או ככה. בכל הדרכים, כולל הדרכים שדן מנה כאן. אבל מעצמה מסתכלת על מעצמה יריבה כמו איראן, ואיראן היא מעצמה. איראן היא מעצמה, אגב, שחיה עם סיכונים, אתה מדבר על הרתעה, איראן גובלת במדינה סונית עם נשק גרעיני, בצד אחד בפקיסטן, ובמדינה של האחים המוסלמים, מעצמה כמו טורקיה, מהצד השני, ושואלת את עצמה, ישראל צריכה לשאול את עצמה, איך אנחנו מגיעים לאיזון, ובזה אני לא אומר שאסור להשתמש בכוח להפך, ואסור להפעיל לחצים בהחלט, אבל בסוף כשאתה מסתכל על עצמך, ואתה מסתכל על הסביבה שלך, ואתה אומר, האם כוחי מאפשר לי לדבר בשפה כזאת, לקחת על עצמי סיכונים, להסתכל על זה בצורה רחבה, לדעתי אז נגיע לביטחון יותר גדול, מאשר בהמשך ספירה של איומים. ואת זה אני רוצה לקשור לים. כי הים... וכשאתם חושבים עליו, לים אין באמת גבולות, הים הוא לא באמת שלנו, הטריטוריה היא כאילו שלנו, אבל המים האלה שאני נוגע בהם עכשיו בחוף פה, בחוף אגב דיברת, אני צנחן, אבל הצניחו אותי פעם אחת לים, אז יש לי גם את הזכות הזו, והחבר'ה של עמי באו להוציא אותי, אחרת הייתי שם עד היום. החוף הזה, שאני נוגע במים, המים הם לא של מדינת ישראל, המים האלה באים והולכים ובסופו של דבר מקיפים את העולם כולו. והמים הכלכליים של מדינת ישראל, כן, יש טריטוריה מסוימת שבה אני יכול לקדוח ולחפש גז, אבל המים האלה הם לא באמת שלי. ואם אנחנו נסתכל על עצמנו, במונחים של הים, במובן הרחב, במונחים הגלובליים האלה, נסתכל על איפה אנחנו בתוך העולם, מה אנחנו יכולים לתרום לעולם הזה, איך אנחנו יכולים לאיזון ממנו ולהיות, ולהזין אותו. אם אנחנו נסתכל על חלקנו בתוך משבר האקלים, למרות שאנחנו מדינה קטנה, וגם אם ישראל תעבור לאפס פליטות פחמן, הרי אנחנו לא נציל את העולם, אבל אנחנו חזקים ומאוד בהתפלה, ואנחנו חזקים מאוד במונחים שבאנרגיות מתחדשות, שחלקן קשורות לים, ואנחנו, יש לנו את היכולת לתרום את זה. אם אנחנו נסתכל על עצמנו קצת כאנשי ים, ופחות כאנשי יבשה, אני חושב שגם נמצא את ביטחוננו הלאומי. שוב, ברכות, שאול, תודה רבה. היה לי העונג ללוות את שאול מכניסתו לתפקיד כראש המרכז, ולאחר מכן גם ללוות את הספר. בניגוד לכמה מהמשתתפים, קראתי את הספר, והאמת שקראתי אותו כמה פעמים. והתוצאה הסופית היא מרשימה הרבה מעבר לציפיות, ואני רוצה להגיד, להשתמש במילה פה ברבים של כולנו. אני מסכים שזה צריך להיות ספר חובה, קודם כל לכל מי שעוסק בים, ולאחר מכן מי שעוסק באסטרטגיה, או כל מי שמעניין אותו איך העולם נראה כיום, וכל מי שמעניין אותו לאן ישראל צועדת. אני גם חושב שהספר הזה צריך להיות מתורגם, קודם כל לאנגלית, ותהיה לו הצלחה רבה, אין שום דבר דומה לזה בשפות אחרות. אז על כל אלה, הרבה ערכה ומזל טוב, שאול. אני רוצה לעסוק היום בנושא, והאמת היא שלא תאמנו, אבל היבט נוסף של האסטרטגיה הימית, וזה האסטרטגיה הצבאית. ולספר פה כיצד היא נולדה, מדוע היא חשובה, ובאיזשהו מקום גם לקשר את זה לישראל, כי בסופו דבר בישראל עסקינן, הדברים עצמם מתקשרים. למעשה השלבים השונים שאני אדבר עליהם הם שלבים שאנחנו מגלמים אותם כיום ב-70 וכמה שנים שאנחנו קיימים כמדינה. השלבים האלה אפשר לראות אותם גם כן.
תסתכלו פה על שתי האוניות האלה, שבמקרה נפגשו, אחת היא רפליקה, וזה לא זאת שלמטה, אלא זאת שלמעלה. המרחק ביניהם הוא קצר, הוא בסך הכל 400 שנה, ואם אנחנו מסתכלים על ההיסטוריה האנושית, שלא לדבר על היסטוריות יותר רחוקות, אפילו היסטוריה הכתובה האנושית, אני לא מדבר על הפרה-היסטוריה, הרי המרחק של 400 השנים האלה הוא קטן מאוד, ותראו איזה התפתחות עצומה, יהיו כאלה שיחשבו שהיא הייתה מקרית, אבל היא ממש לא מקרית, התפתחות מכלי עץ שנע במהירות איטית והיה תלוי ברוח ויראה כדורים, לא פגזים, למרחק 100 מטר לכלי למטה, על כל היכולות שלו, זו התפתחות שאין לה שום הסבר, אין לה שום רקע בהתפתחות האנושית או התפתחות של כדור הארץ, בוא נאמר, התפתחות של איזשהו אורגניזם, והרבה מזה קשור באסטרטגיה, בהחלטות שקשורות באסטרטגיה, למרות שלא תמיד הם היו, עלו על הכתב או היו מודעות. איפה הכל מתחיל בעצם? וזה מתחיל קצת קודם, אני רק אומר פה, שרבים מאיתנו לא כל כך מודעים לכך שרק כאן, איפה שהאונייה הזאת, 1585, בסביבה הזאת, מופיעים בפעם הראשונה ציים קבועים. ציי מלחמה קבועים שישארו חלקם עד ימינו, לפני כן לא היו ציים קבועים. אנשים יצאו למלחמות ולאחר מכן הניחו את הכלים והצי הזה היה נעלם. כלומר, כל הצי היווני והצי הפרסי שהכרנו היה צי אד הוק לצורך איזשהו מבצע. יותר מכך, המלחמות היו מועטות מאוד, מלחמות בים, ואם תסתכלו קצת על ההיסטוריה, תראו שהרבה פעמים זה היה פעם במאה שנה או פעם בכמה עשרות שנים, כאשר מכאן ואילך אנחנו נראה אירועים של מאבקים ימיים, פעם לפעמים כמה בעשור ולפעמים כמה בשנה, כלומר הים הופך להיות ב-400 השנים האחרונות תווך הרבה הרבה יותר חשוב. ומאיפה זה הכל נובע? אפשר לטעון שזו הייתה, יכולה להיות התפתחות היסטורית שכמעט בלתי נמנעת, אבל בכל זאת יש לה סיפור, סיפור שאפשר לחבר אותו לגיאוגרפיה, לכלכלה, הרבה מאוד דברים אחרים, ואני חושב כאן, שאול, שהספר שלך נוגע יפה בקשר בין בעצם היסטוריה צבאית, ציית, מה שנקרא Naval Strategy, להרבה מאוד היבטים אחרים, היבטים כלכליים, היבטים כספיים, פיננסיים, היבטים שקשורים בהתפתחות טכנולוגית וגם היבטים תרבותיים. אני אתחיל בפורטוגל ואני נעשה את זה די מהר, שבממלכה שולית קטנה בקצה של אירופה שאף פעם לא הייתה משמעותית חוץ מבתקופה קצרה, והממלכה הזאת היא ב-1415 פולשת לעיר הקטנה סאוטה בצפון אפריקה, ושם לפורטוגזים פורטוגזים נחשפים לרשתות סחר אפריקאיות ומתחילים לרדת באפריקה לאורך החוף האפריקאי, לגרד אותו, אולי מתוך כוונה יום אחד להגיע לאסיה, שהייתה מקור של לא מעט כסף וסחר משמעותי. אבל זמן כעת, במהלך ההתפתחות הזאת קורה אירוע מאוד משמעותי שהוא כיבוש קונסטנטינופול על ידי אבותיו של ארדואן, והכיבוש הזה שמאפשר לטורקים שכבר העות'מאנים, שבאותו זמן כבר היו מוסלמים, לחסום את כל הקשרים עם אסיה לפחות לתקופה מסוימת, וזה מריץ את הפורטוגזים קדימה לתוך התווך הימי עוד יותר. כמעט שמגיעים כבר זמן קצר לפני ההגעה לאסיה, מסתובב אצלהם בבית ספן איטלקי ומציע להם שהוא גם יצא, מחליטים לא לממן אותו, בסופו דבר הוא יצא תחת הכתר המתחרה ספרד מערבה ויגיע שם לאסיה, אבל אסיה קצת אחרת, לאמריקה. בסופו דבר, 4-5 שנים לאחר מכן, וסקו דה גאמה הפורטוגזי יגיע לאסיה במסלול הקלאסי דרך הקפת אפריקה. בשנים האלה פורטוגל תוך כמה עשרות שנים תהפוך להיות לאימפריה הימית הראשונה בעולם, אימפריה כמו אימפריה היוונית בים התיכון, שתהיה בעצם אימפריה של רשת, לא של כוח, לא של טריטוריה. שימו לב, מאות נקודות כחולות באפריקה ובאסיה, כולן חלק מהאימפריה הפורטוגזית, ואפילו החוף שהתגלה בטעות או לא בטעות בברזיל. בצד האימפריה הספרדית שגם היא קשורה בים,
שתוביל אוצרות לאירופה דרך האוקיינוס האטלנטי. עד מהרה יקומו מתחרים, וכך תקום החברה ההודו-מזרחית האנגלית וההודו-מזרחית ההולנדית, בסופו דבר כמעט כל מדינה אירופאית תקים חברת סחר גדולה, חברות של עשרות אלפי עובדים, בעצם החברות הרב-לאומיות הראשונות בעולם. באותה עת הקרב הימי עדיין היה קרב ימי ליד החוף, כמה קילומטרים מהחוף, בדרך כלל כניסיון לבלום כוח מתחרה. הקרב בעצם היה קרב של יבשתי, של קפיצה מאונייה לאונייה. ההיבט הימי בו היה מאוד מוגבל, והאוניות בדרך כלל ננטשו זמן קצר לאחר הקרב. אבל בגלל הטווחים, בגלל המסחר שהולך ונהיה יותר ויותר מכניס, אין ברירה אלא לעבור תוך שנים ספורות לאוניות מפרס ולהשתמש בכלי חדש שכבר קיים באותה עת, התותח. ומתחילה פה להתפתח מלחמה חדשה, ועכשיו היא כבר לא מלחמה ליד החוף, אפשר לנהל אותה כמעט בכל מקום בעולם. עד מהרה באירופה מתנהלות מלחמות ימיות כמעט מדי שנה, סדרות של מלחמות שהופכות את אירופה לאוונגרד של הלוחמה הימית, וההתפתחות הזאת בסופו דבר, התפתחות הימית, לא מעט היסטוריונים טוענים, היא זו שתבחין בין אירופה במאה ה-19 לבין שאר העולם, היא זו שתאפשר לאירופה להשתלט על כ-80% מהשטח העולמי ומהסחר העולמי. אם כן, ברגע שמתפתחת פה לוחמה עם מפרשים ולא לוחמה עם משוטים, עד מהרה עובדים על הטקטיקה, והנה אנחנו עכשיו נלחמים בטור, עובדים על האוניות שעכשיו ייראו שונה מהאוניות הקודמות, עד אז אוניית סוחר יכלה גם כן להילחם, ובהדרגה מתפתחת אוניית מלחמה נושאת מפרשים. השיא של התקופה הזאת הוא התקופה של המלחמות הנפוליאוניות. אפשר פה לראות את המעבר הדרגתי בצד שמאל של אוניות מפרש לאוניות מונעות קיטור, אבל הדבר הבולט יותר הוא תראו איזו התפתחות מבחינת סך הכל טונאז' הרבה הרבה יותר אוניות בסוף המאה ה-19 או בתחילת המאה ה-20 מאשר בתחילת המאה ה-19. וכמובן אי אפשר היה שלא לצפות שבעת הזאת גם יהיו אוניות קיטור לצורך מלחמה, והנה הראשונה, דרך כלל שנחשבת לראשונה 1816, בצי קטן, שולי, במדינה שיש לה קצת יותר מ3 מיליון איש, קוראים לה ארצות הברית, היא עוד תשפיע. אם כן, עד מהרה שאר הציים מתחילים לחכות את האוניות האלה, ובאמצע המאה ה-19 כבר נבנות אוניות גדולות עם מנוע קיטור, אבל הן עדיין נראות כמו אוניות מפרס. ואז ב-1859 נבנית האונייה הראשונה ממתכת, אוניית מלחמה הראשונה ממתכת. שימו לב, רק לפני כ-150 שנה. זו מהפכה, כי אף אחד לא יכול להטביע אותה. ובשנים הבאות ינסו למצוא לזה פתרון על ידי תותחים יותר טובים, תותחים עם טעינת סדן, עם פגזים שלא היו עד אז, כל זה מאוד מאוד מאוחר. התפתח הטורפדו פעם ראשונה, ממש ממלא פה את החסר, כאן בשנות ה-60 של המאה ה-19, ובסופו דבר, תוך זמן קצר תופיע גם ספינת טורפדו קטנה, שיכולה לראות את אותו טורפדו, אבל סך הכל ההתפתחות עצמה היא לעבר אוניות גדולות יותר, משוריינות ויקרות. האוניות האלה מאוד מאוד יקרות. עד אז, למעשה, אין אחד שכותב על אסטרטגיה ימית, וכפי ששאול ציין בספר שלו, כמובן שהיה איזשהו שיקול של אסטרטגיה, ולא מעט כתבו על טקטיקה ברמה של הקרב, איך להסתדר, אבל אין איזשהו חיבור משמעותי עד סוף המאה ה-19, ששם את הדגש על האסטרטגיה הימית, והנה זה מגיע כאן בשנות ה-80 של המאה ה-19, ולא במקרה. האוניות האלה כל כך יקרות שהתקציב הלאומי מתחיל לקרוס, במיוחד בצרפת, שזמן קצר קודם הפסידה לגרמניה בשדה הקרב ביבשה, ותוהה איפה לשים את הביצים, האם מול גרמניה ביבשה, או האם מול בריטניה, שכבר 200 שנה מובילה עליה קצת, היא בסך הכל במקום השני. ובשלב הזה, הצרפתים יוצאים עם תפיסה חדשה, שקוראים לה האסכולה הצעירה, ואומרים, אנחנו עכשיו נפסיק להשקיע באוניות גדולות, נתחיל לשים דגש על אוניות קטנות שיצאו כנגד אוניות גדולות וישתמשו בדבר החדש הזה שקוראים לו טורפדו,
ומצד שני, נפסיק עם כל הרעיון הזה שבכלל לחימה אחד מול השני, ובעצם נלך לתוך גרונה של האויב, הגרונו של האויב המרכזי שלנו, בריטניה, ופשוט נחנוק אותם על ידי אוניות סיירות שיפגעו באוניות הסוחר. תפיסה חדשה. למרות שהיה עוד מקודם הרעיון של מצור, אבל לא של חיפוש אחר האוניות, אוניות הסוחר בלב הים. ועד מהרה הצרפתים ישימו דגש על צוללות חדשות, שבסופו דבר ייקח עוד קצת זמן עד שהם ייצאו, צוללת תוכל לשאת טורפדו, הם יבנו גם סיירות מהירות, שימו לב כאן, 23 קשר ב-1888, למי שזה אומר משהו, סיירת שיכולה לטביע בלב הים, וכנגד זה הבריטים, כנגד ספינות הטורפדו הצרפתיות, הבריטים יבנו את המשחטת הראשונה, משחטת ספינות טורפדו, רעיון הזה של דסטרויר, בהתחלה היא הייתה קטנה דרך אגב. כמה שנים לאחר מכן, בסך הכל 4 שנים לאחר מכן, אלפרד טהר מהן יצא עם אסכולה ממש הפוכה, כמעט הייתה צפויה, הרי האסכולה הצעירה רצתה לעצור את כל ההתפתחות הגדולה ואת ההשקעה העצומה באוניות, אוניות המערכה, והנה מהן אומר לא, הן כן טובות. מהן בשני ספרים היסטוריים לחלוטין, מה שאני עושה עכשיו, למעשה יטען את הטענה ההפוכה שהים, בדיוק מה ששאול שם דגש בספר, הוא המקור לאושר לאומי, וצריך לראות את הדברים בצורה רחבה, והקרבות הן קרבות של הכרעה, הוא ידבר על צי של מים כחולים, והוא ידבר על קרב הכרעה. אם כן, מהן מתקבל בשמחה הרבה יותר גדולה מהאסכולה הצעירה, והספר שלו מתורגם לגרמנית, לרוסית, ליפנית, ואם כן, הצלחה גדולה. האמת היא שמהן לא מכריע שום דבר, כי כבר שנה לפני הספר שלו הבריטים החליטו להמשיך לבנות אוניות מערכה, וכולם עושים מה שהבריטים עושים, אבל עדיין יש לנו פה שתי אסטרטגיות שיעצבו את השנים הבאות, כפי שנראה, והאסטרטגיות האלה יזכו כמובן להמשך ולתומכים מכמה וכמה ציים. אני פה רוצה לעבור ממש בשנייה על מלחמת העולם הראשונה, ולהראות כיצד גרמניה, שעד 1914 בונה אוניות מערכה בטירוף וכמעט משיגה את בריטניה, אבל בשנייה האחרונה, כאשר פורצת המלחמה, היא בפיגור של כ-40%, ואז היא עושה את השינוי המהיר ועוברת לאסכולה הצעירה. תודה. אם כן, בתוך כ-4 שנים בונה למעלה מ-300 צוללות, והצוללות האלה עושות דבר מדהים, כמעט באמת חונקות את בריטניה, אבל לא מצליחות לעשות את זה. 20 שנה לאחר מכן, אותו סיפור בדיוק, גרמניה שוב חוזרת ללוחמת צוללות, האסכולה הצעירה הקלאסית, כלים קטנים, הרבה כלים, והפעם היא לא בונה 300, אלא היא בונה למעלה מ-1,100 צוללות, ובשלבים מסוימים, צ'רצ'יל עצמו ב-1942 היה בטוח שהמלחמה, שבריטניה הולכת להפסיד את המלחמה, זה לא קרה, ועדיין האסכולה הצעירה לא תיעלם. להפך, היא הצליחה, הרבה פעמים שוכחים את זה. איך היא הצליחה? באוקיינוס השקט. באוקיינוס השקט, ארצות הברית עם כ-300 צוללות, תצליח לחנוק את יפן. ובסוף המלחמה, זמן קצר לפני הטלת הפצצה האטומית, למעשה יפן על ברכיה, ללא חומרי גלם, ללא דלק, יפן הייתה מוכנה להיכנע. וכמובן, התיאוריה של מהן לא נעלמת, ובאוקיינוס השקט בד בבד עם מלחמת הצוללות, יהיו לנו קרבות אדירים שקשה היה לדמיין אותם, מאות אלפי אנשים על הים, ציים של מיליונים, הצי האמריקאי הוא למעלה מ-2 מיליון משרתים, קשה לקלוט את הגודל הזה, תראו פה רק ב-1944 ארצות הברית בונה 44 נוסעות מטוסים, שכולם משתתפות בקרבות ענקיים בסגנון שמהן חזה. אם כן, שתי התיאוריות האלה, שתי האסטרטגיות, שתיהן עובדות, כל אחת לפעמים בזירה אחרת, לפעמים אפילו באותה זירה. לאחר מלחמת העולם השנייה, לפחות בהתחלה, הצי האמריקאי יעמוד לבד כצי העילאי, חסר כל תחרות, לכאורה אין צורך באסטרטגיה, אבל עדיין הצי האמריקאי לא שוקט על שמריו, מעבר לגרעין, כוח האמריקאי אפשר לראות אותו בכל זירה,
בכל פעם שהיה איזשהו קונפליקט מקוריאה, דרך וייטנאם והלאה, נוסעות מטוסים אמריקאיות ירוצו לזירה. ובד בבד מופיעות עכשיו גם צוללות, צוללות גרעיניות, שהן מסוגלות לשאת טילים גרעיניים, טילים שקשה לנו לדמיין, והרבה פעמים אנחנו לא קולטים את העוצמה שיש על כזה טריידנט, שאתם רואים פה בצד ימין, טיל שמופיע בשנת 1979, והוא עדיין רלוונטי ועובר שיפורים. הטיל הזה נושא בכיפתו 4 מגטון חומר, כלומר ראשי נפץ גרעינים ששווים ל-4 מגטון, 4 מיליון טון TNT, הרבה יותר מכל מה שהוטל במלחמת העולם השנייה. הירושימה, הפצצה הייתה של 15,000 טון, רק להבין, וזה טיל אחד. והטיל הזה מתפצל עד 14 ראשים שונים שיכולים להגיע למטרות שונות במרחק של מאות קילומטרים. טיל אחד. כן, אני לא פעם שואל את התלמידים שלי, אוקיי, ירינו אחד על בר שבע והבזורה, ואחד על ירושלים מרמלה ועד, עוד חלק מתפצל ועד בית לחם, ועוד אחד על גוש דן ועוד על חיפה, ומה נעשה עם שאר הראשים? כן, והכל מדובר בטיל אחד. ולמעשה יש הרבה הרבה יותר טילים. שימו לב פה למפה, יש 400 טילים כאלה כיום, שמסתובבים על צוללות שמוכנות לרגע הפקודה. אם כן, עברנו מלוחמה שהייתה לוחמה של קפיצה מספינה לספינה, ברצון, מתוך רצון לעצור את הצד השני, או אולי להכריע את הכוח השני במקום, דרך מלחמות של חנק של התושבים עצמם במאה ה-20, למלחמות שכבר לא מדובר על חנק, על הרג, הרג של אנשים בצורה מסיבית. שוב פעם, תראו פה את המספרים, לארצות הברית יש 336 טילים כאלה, שכל אחד יכול להספיק למדינה בינונית, ולבריטניה גם כן 64, ולא הראיתי את הטילים הרוסים, הצרפתים, הסינים, ואפילו להודו. יש כיום 6 מדינות עם צוללות גרעיניות, נושאות טילים בליסטיים. אם כן, עשינו פה דרך ארוכה, שבה אפשר לשאול איפה מדינת ישראל נמצאת, ואפשר לטעון שהאסטרטגיה הישראלית, גם אם היא לא מדוברת, עברה בעבר מלעצור אונייה שהתקדמה אלינו ב-48, ועשינו את זה עם סירות נפץ, דרך ניסיון ללוות שיירות בכדי למנוע חנק, לכיום ניסיון לעצור מדינה שתירה עלינו טילים, תוך כדי אולי שימוש בצוללות לצורך מכה שנייה, לפי מקורות זרים. אם כן, עברנו דרך ארוכה, וכל הדברים האלה כתובים בספר של שאול, ספר שלא נכתב עד היום, מאוד מאוד משמעותי, ואני מקווה שהוא יגיע לא רק לתלמידים שלנו ולכל אדם משכיל, אלא גם למקבלי ההחלטות. תודה רבה. שאול, זה כבוד גדול להיות בהשקה של הספר שלך. לא סיימתי לקרוא אותו, אבל אני קראתי את החלק שאתה המלצת לי על המסקנות. וגם מעניין נורא ומאוד נורא במובן של נורא הוד להיות אחרי הדוברים הקודמים, שמדברים על דברים של חיים ומוות ודברים שהם קשורים ברומו של עולם כעת. אני רוצה להתייחס לשקופית האחרונה שתהיה לי, והיא קשורה ישירות למה שאמר עמי אלון ומה שאמר כעת המנחה שלנו. האם ייתכן שתהיה עלייה לא ליניארית במפלסי הים בתקופה הקצרה? כמובן שכן, וזה כבר קרה. וכתוצאה מכך, האם ייתכן שתשתיות חיוניות ימיות יהרסו ויפגעו ברזיליאנס של המערכות בחוף ובכלל? כן, כי זה כבר קרה, וזה קרה בתקופה הלניסטית. אם תמתינו איתי עוד 14 דקות, אנחנו גם נגיע לשם. הים התיכון מחולק כידוע ליחידות פוליטיות קטנות בתקופות העתיקות, שמאחוריהן יחידות הרבה יותר גדולות, מעצמות, אפשר להגיד, אז גם כן היום. וגם האקלים הים תיכוני שבו שנות בצורת, מחייב התארגנות גם כלכלית וגם תעשייתית לעניין הזה. והפתרון שמעלה את הרזיליאנס, שמעלה את השיעוריות ושמעלה את היכולת להתגבר על הדברים האלה, הוא הכישוריות הימית, כאז כן אתה.
אנחנו נסתכל בדקות הקרובות בחוף הכרמל, מעבדה מושלמת להבנת האדפטציה האנושית לשינוי אקלים, לשינוי מפלס ים, לשינויים במערכות פוליטיות, וגם להעריך את ההשפעה האנושית על הסביבה. הסיבה היא מישור חוף צר מאוד למול מי ים עולים, למול משאבים שהם, בוא נגיד, לא גדלים עם הזמן. כאשר אנחנו רואים, סלחו לי על הדיאגרמה המאוד מסובכת הזאת, אבל ב-30 שניות אני אדבר עליה. ככל שמתקדם הזמן, האקלים נהיה יותר יבש, הים עולה, גודל היישובים גדל, וכתוצאה מכך, והמורכבות של המערכות הפוליטיות עולה. ולכן כל הזמן צריך, החל מהתקופה הנאוליתית ועד לתוך תקופת הברונזה ועד לתוך תקופת לתוך התקופה הרומית, למצוא טריקים חדשים על מנת לקיים את החברה האנושית בצורה הזאת, הן על ידי מוביליות ימית והן על ידי טריקים טכנולוגיים אחרים. זאת אומרת, אנחנו נמצאים עכשיו לא רק 70 שנה לאחר הקמת מדינת ישראל, אנחנו נמצאים עכשיו בסיאו של תהליך שהתחיל לפני 11,000 שנה, שבו הים עולה והאקלים נהיה יותר יבש. אנחנו הולכים לדבר בקצרה על 4 מקרי מבחן שקבוצה שבה חוקרים מסן דייגו, ממכון סקריפס לאוקיינוגרפיה ומאוניברסיטת חיפה, שאני נמנה מביניהם, ומדברים על האינטראקציה בין האדם לבין הים ב-11,000 השנים האחרונות, ובהם אירוע צונאמי הקדום ביותר שתועד והשפעתו לפני 11,000 שנה והשפעתו על כפרים חקלאיים, איך שקהילות חקלאיות קדומות הצליחו להתגבר על אירוע אקלימי מאוד משמעותי לפני 8,000 שנה, ואיך יישובים באזור החוף הצליחו להתגבר על נפילת תקופת הברונזה ובנו את הנמלים הראשונים, הבנויים באזור לפני 3,000 שנה, ובסוף איך רעיונות גלובליים של איך בונים נמלים הגיעו בתקופה ההלניסטית ונבנו נמלים גדולים ועצומים, וגם בדור נמצא אחד כזה, אבל כל זה לא עבד משום שהים עלה מהר מהר. ראשית אבו נדבר, ואתם רואים באנימציה את הצונאמי שזיהינו אותו על פי קידוחים גיאומורפולוגיים בחוף דור, צונאמי שהיה לפני 11,000 שנה, צונאמי שקרה בזמן שבו הקהילות האנושיות החקלאיות הקדומות ביותר התחילו לעשות צעדים מאוססים ראשונים בדרך לישיבת קבע, ואז הצונאמי הזה עקה בחוף הכרמל. קו החוף היה הרבה יותר פנימה לכיוון הים, משום שמפלס הים היה מינוס 16 מטר מהיום, ואנחנו רואים שהים, על פי הניתוח שלנו, הים נכנס עד קילומטר פלוס או קילומטר וחצי פנימה ועד לגובה של 20 מטר, ובעצם גרם לזה שכל היישובים, כל השעון של ההתפתחות האנושית, הוא הלך אחורה כמה מאות שנים ולא היו עוד יישובים עד לתקופה הרבה יותר מאוחרת, כתוצאה כנראה מאירוע קטסטרופי אחד שלא ניתן היה למנוע אותו. זה אנחנו מצאנו לפני כשנה. דבר נוסף שעשינו זה חפירה מתחת למים באתר חדש של הבונים, אתר גם כן נאוליטי, במטרה להבין, היום הוא מתחת למים, לפני זה כמובן היה מעל המים, והמטרה היא להבין כיצד חברות האנושיות ניצלו או הצליחו להתגבר על האירוע שלפני 8.2 אלפי שנה, אירוע של יובש וקור שקיים כמה שנים, שהתקיים לאורך כמה מאות שנים. ההרגשה שלנו זה שהאירוע הזה השפיע על הקהילות, אבל הם מצאו דרכים חדשות להתמודד עם היובש הזה, כנראה על ידי חפירת בארות מסוג חדש, ואו על ידי התמחות חדשה בחקלאות. אנחנו עדיין בודקים את הנושא הזה. כאן אנחנו רואים את המפה שעשינו מתחת מפה תלת-מימדית, מתחת למים, יש לזה סיפור מאוד יפה,
עשינו את זה תוך כדי מגפת הקורונה, כאשר השותפים שלנו בסן דיאגו היו תקועים בסן דיאגו, עשינו שידור ישיר מתחת למים, ובערבים אנחנו העברנו את המידע לסן דיאגו, וקיימנו בעצם חפירה משותפת. כאשר מדברים על תשתיות ימיות, אחת מהשאלות ששואלים, מתי הנמל הקדום ביותר שלא תשתיות ימיות שניתן לראות בארץ, והתשובה היא בנמל של דור, שבו החפירותינו גילו כי לפני 1100 לפני הספירה, נבנה נמל על ידי אוכלוסייה שניתן לקרוא לה כנענים, או ניתן לקרוא לה פיניקים קדומים, כאשר האוכלוסייה הזאת היא בדיוק התאוששה מאסון כנראה גם אקלימי וגם פוליטי גדול, נפילת תקופת הברונזה סביב 1200 לפני הספירה, כאשר כל המעצמות כמו החיטים והאוגריטים והמיקנים ביוון כולם נפלו, והיה לקח להם כמאה שנה להתאושש, ואחד מהערים הראשונות שנבנו הייתה דור עם ביצורים חופיים, ואנחנו לא הבנו אם יש ביצור חופי, למה יש בנו אותו במקום שיש ריף שחוסם לכאורה את הכניסה לנמל. כמובן שהמקום הזה עכשיו הוא שקוע במים בגלל עליית מפלס ים, פעם זו הייתה חומה יבשתית, אבל תמנו בליבנו למה יש עוגנים במקום שהוא כל כך קרוב לריף. ולכן חפרנו מתחת לריף וראינו תופעה מאוד מעניינת, שבעצם יש ריף טבעי, אבל רק החלק העליון הוא ריף טבעי, ואילו מתחתיו יש בנייה. אמרו מעטה, כנראה שעל שרידים ארכיאולוגיים נוצרים בתקופות היסטוריות ריפים טבעיים, דבר שהוא מעניין מאוד, אבל גם אנחנו למדנו שכנראה יש לנו שם מזח, שהוא גם כן כבין 3,000 שנה, ריצוף בין המזח וקיר וחומה בת 3,000 שנה, כולם מעידים על הניסיונות הראשונים ליצור תשתית ימית בארץ ישראל בתקופה הזאת. אני אסיים במקרה, או בעצם בתקופה ההלניסטית, כאשר בתקופה ההלניסטית, ואנחנו מדברים על 330 לפני הספירה, עד לערך ל-40 לפני הספירה, ובו טכנולוגיות חדשות של בניית נמלים מגיעות לארץ, ואנחנו כולנו מכירים את קיסריה ההרודיאנית, אבל לפני קיסריה ההרודיאנית הייתה קיסריה ההלניסטית, מגדל סטרטון, ויש שם מגדל של נמל שכיום הוא נמצא כמטר וחצי מתחת, עד שניים מתחת לפני המים, איך הוא הגיע לשם יד אנחנו נדבר על זה, ונמצא באקו ליד החומה הדרומית או מתחת לחומה הדרומית, גם כן נמל הלניסטי, שהראש שלו, ראש המזח, הוא בגובה מינוס מטר מתחת לפני המים. והתחלנו לחשוב האם גם בדור אנחנו מפספסים את הנמל ההלניסטי, עשינו סקר גיאופיזי, ראינו, זה הוטל דור למי שמכיר, זה קיבוץ נחשולים, זה שותפי מייקל עזר, ואנחנו ראינו שבין הטומבולו לבין המפרץ יש, הייתה כנראה תעלת שייט בסקר גיאופיזי, וראינו גם שני מגדלים ואמרנו בליבנו, כנראה זה המקום לחפור וכנראה זה המקום שהיה הנמל, ואכן זה היה הנמל. ואכן אנחנו מצאנו מתחת לפני המים בחפירות ב-2019 שנעצרו בגלל הקורונה, אנחנו המשכנו אותם מאוחר יותר, שיש בנייה גדולה ובסגנון האופייני לתקופה ההלניסטית בתוך המים. ואז אמרנו לעצמנו, כיצד ייתכן שכל הנמלים ההלניסטיים הם שקועים בעומק הזה, גם החלקים היבשים שלהם, והאם ייתכן שאנחנו רואים תופעה שבה יש עלייה לא ליניארית של מפלס הים בתוך התקופה ההלניסטית. ופרסמנו את המאמר הזה בשנה שעברה, וכנראה שבמאה הראשונה לפני הספירה יש עלייה של כמעט 2 מטר במפלס המים. והעלייה הזאת בעצם הטביעה את הנמלים ההלניסטיים, גם את אקו, גם את מגדל סטרטון וגם את דור,
ויצרה מצב, ואנחנו משערים, שבעקבות האובדן של התשתיות הימיות האלה, האזור היה בשל לכיבוש על ידי הרפובליקה הרומית המאוד חזקה והמאוד אגרסיבית, ואכן הכיבוש הרומי בא בשלבים מאוחר יותר. לסיכום, אנחנו רואים מערכות שהן משולבות גם בארכיאולוגיה, ואני מניח שגם הן דומות למערכות שניתן לראות אותן היום של קבלת החלטות. כאשר יכולות כלכליות ורשתות מובילות וקשורות ליכולות טכנולוגיות ולצרכים טכנולוגיים ולמאפיינים של החוף, גורמים לבנייה של נמלים חדשים או תשתיות חדשות. הרס של התשתיות גורם, נגרם על ידי שינוי חופי, שינוי אקלימי, ואז צריך להחליט בדרגים הפוליטיים ובדרגים הכלכליים מה עושים, האם חוזרים לאותו מעגל או שמוצאים פתרונות אחרים. ואנחנו יכולים להגיד שאותם שיקולים פעילים כמו שהם פעילים היום לפחות בשלושת אלפי השנים האחרונות. שאול, תודה רבה לך על הספר שלך. תודה רבה על זה שאתה מסכים להיות היושב ראש של הוועד המנהל של מכון רקנאטי ומנווט אותו בהשקט ובבטחה, ותודה רבה לכולם. ראשית, תודה רבה לכל מי שהגיע. נמצאים איתנו גם תלמידים שאנחנו רק בשלוש וחצי סיימנו שיעור שבו הם הציגו רפרטים, ואני אמרתי להם שלא לקרוא מהשקפים ולא לקרוא מה שכותבים, אלא לדבר חופשי. ואני עכשיו הולך לעשות בפניהם בדיוק את הדבר ההפוך, אני הולך לקרוא מהכתב, אז איתכם הסליחה. אני לכל מכובדיי שהגיעו לפה, אם זה ידידי דן מרידור, השר לשעבר, אם זה אמי, אם זה אופר שלח, אם זה המרצים האחרים, פרופסור רוטר קובלר ופרופסור אסף יסעור לנדאו. היה פה איתנו נשיא האוניברסיטה והייתה פה הדיקנית של הפקולטה למדעי החברה, וחברים וידידים ובני המשפחה היקרים שלי. אני רוצה באמת להודות לכולם שכיבדו אותי בטקס הזה של השקה של הספר. אני רוצה להגיד שקודם כל דברים מלומדים נאמרו פה, אבל אני מודה ואני לא אבוש שאם הדבר היה תלוי בי, לא הייתי יוזם אירוע זה, אך כפרפרזה על הנאמר בתלמוד בבלי במסכת בבא מציע, בסוגיה שמכונה תנורו של אחנאי, לא נותר לי אלא לומר, ניצחוני בניי ניצחוני. ומשעה שחוקרים שונים במרכז חברו לזהבית שיתור בו אחרי האירוע הזה, והפקיעו מיידי כל בדל של החלטה בנושא, התמסרתי לאירוע ואני ניצב בפניכם כמשיב לדבריהם המלומדים של קודמיי. אתחיל דווקא בתיאור שתי תחושות המלוות אותי מאז צאתו לאור של ספרי. הראשונה, כל אימת שאני מעיין בספר, אם כדי להתכונן להרצאה או כדי לענות על שאלה מצד קורא פלוני או אלמוני, אני שואל את עצמי בפליאה, האם את הספר אב הקרס הזה אני אכן כתבתי? והשאלה השנייה, תחושת ההחמצה שאופפת אותי כל אימת שאני מגלה מחקר או מאמר חדש העוסק באסטרטגיה או בביטחון ימי, שלא שילבתי את תמציתו בספרי. הספר, כפי שנאמר פה, עבר מספר גלגולים עד שיצא לאור במתכונת הנוכחית. בתחילה הוא נכתב כמקראה לתלמידיי במחזורים הראשונים בתוכנית ביטחון לאומי ואסטרטגיה ימית, תוכנית לתואר שני שפתחנו לפני כארבע שנים. בשיחה שקיימתי עם אנשי תוכן העוסקים בתחום, הבחנתי שיש ספרות ענפה באסטרטגיה ימית במובנה הרחב, במגוון רב של דיסציפלינות, אך רובה ככולה אינה כתובה בשפה העברית. כאשר הצגתי את המקרא שכתבתי בפני עמיתיי, הפרופסור רותם קובנר, מעוז וארנון גולן, הם שכנעו אותי להרחיב את היריעה ולהמיר את המקראה בספר,
ולהוציאו לאור במהדורה רגילה. לאחר שהושלמה כתיבת הספר ובית ההוצאה לאור של מערכות הסכים להוציאה לאור, שכנע אותי דוקטור אמיר גילת, מפקד מערכות, לשנות את מבנהו של הספר כדי להרחיב את קהל הקוראים מעבר לקהל הקוראים האקדמי, דבר ששינה את מבנה הספר מהקצה לקצה ודחה את הוצאתו לאור בעוד שנה. ללא ספק, לידה ארוכה. בכתיבת הספר הגדרתי לעצמי שתי מטרות עיקריות. האחת, לספק ידע לכל המתעניינים במדיניות ואסטרטגיה ימית בת זמננו, בנושאים הקשורים למדיניות, ביטחון ימי ואסטרטגיה ימית בעולם הרחב ובישראל, לרבות שימוש בהמשגה נכונה, ואני מדגיש את זה, המשגה נכונה. והשנייה, לתרום להעלאת המודעות למרחב הימי, מה שנקרא בלעז Maritime Domain Awareness, בשיח הציבורי, שיח שלצערי איננו מתקיים הן בציבור הרחב בישראל והן בקרב מקבלי ההחלטות. חוסר המודעות למרחב הימי של ישראל או המקצב הקיים בישראל אותו ניתן לכנות בשם עיוורון למרחב הימי, Maritime Domain Blindness, מצער מאוד דווקא על רקע עובדה שמרכיב הים בביטחונה של המדינה שבדרך, דהיינו לפני 1948, שימש מוטיב מרכזי של התנועה הציונית. דוקטור קובי הטב כהן מציין בספרו המהפכה הימית, אחיזת היישוב היהודי בים ובחופי ארץ ישראל, ואני מצטט, כי בתום המאבק במנדט הבריטי, הסתיים המאבק על הים בהכרעה ברורה לצד היישוב היהודי, ואפשר לקבוע בבירור שהוא הגיע לעצמאות ימית מלאה. המדינה הצעירה שלטה בשלושת הנמלים של ארץ ישראל, הייתה לה חברת ספנות לאומית, הדייג ומשקי הדייג התפתחו מאוד, ואף בתחומי החינוך וההכשרה הימית נקרא התקדמות רבה. סוף ציטוט. דווקא על רקע קביעה זו לא ברורה לי הנסיגה שחלה במודעות בישראל למרחב העני שלה בעשורים האחרונים, שהרי דווקא במאה ה-21 חשיבותו של המרחב הימי ממשיכה לגדול, ומגמה זו כנראה שתימשך כל עוד תהליך הגלובליזציה יימשך, הסחר הימי יתרחב, יגדל השימוש במשאבים המופקים מהים, וימשך הגידול באוכלוסייה השוכנת לחופי המדינות השונות. זאת ועוד, החיבוריות הנדרשת, מה שמכונה קונקטיביטי, בין המדינות השונות בעידן של מהפכת המידע, תחייב להמשיך ולהגדיל את נפח התקשורת העוברת בכבלי התקשורת התת-ממיים. ועוד, גם קצב ייצור המזון המופק ביבשה לא יצליח בעשורים הבאים להדביק את קצב גידול של אוכלוסיית העולם, דבר שיחייב פיתוח של החקלאות הימית כמקור מזון נוסף לאוכלוסיית כדור הארץ. וגם המערכת האקולוגית תמשיך להישען על המרחב הימי, המהווה את המקור העיקרי ליצירת החמצן באוויר, שהרי מחצית מהחמצן באטמוספירה מקורו בתהליכים המתרחשים במרחב הימי. פיתוח המודעות למרחב הימי הישראלי צריכה לעניות דעתי לעשות בשני מסלולים עיקריים. האחד, תפיסתי, והשני, מעשי. בהיבט התפיסתי, פיתוח המושג בין היתר על ידי בחינה השוואתית של יישום המושג מודעות המרחב הימי בין מדינות, תוך זיהוי שונות ודמיות ביניהם וניתוח הגורמים לכך. בצד המעשי, ראוי שהמדינה תתחיל בהקדם בתהליך סדור של גיבוש מדיניות ואסטרטגיה ימית לישראל, המבוסס על זיהוי האינטרסים של המדינה לטווח ארוך ותקבע את היעדים הלאומיים שלה. בספר הזה הצבעתי על דוגמאות אחדות בעולם המערבי שבהן מכוני מחקר ומוסדות בעלי התמחות בתחום האסטרטגיה הימית מסייעים לגופים ביטחוניים במילוי המשימה של גיבוש מדיניות ואסטרטגיה ימית. למרות שאין הנחתו מעיד על עיסתו, מן הראוי שהממסד הממשלתי בישראל ינצל את ההזדמנות ויעזר באוניברסיטת חיפה ובמרכז לחקר מדיניות ואסטרטגיה ימית ויסתייע בו כמוקד ידע חוץ ממשלתי לתהליכי חשיבה אסטרטגית בקשר למרחב הימי. המרכז איננו אמור לשמש תחליף לגורמים המקצועיים בממסד הממשלתי ולעבודת המטה הנערכת בהם,
אך פרט לשימוש ביכולת המקצועית הנמצאת באקדמיה, יהיו גם מי שמביעים דעה שונה שקשה להשיגה במוסדות ממשלתיים בעלי היררכיה ברורה. כך לדוגמה, בקיץ 2006, בכינוס הפורום האסטרטגי השנתי של צי ארצות הברית, שנערך במכללת הצי למלחמה ברוד איילנד, קרא מפקד הצי, האדמירל מולן, לגיבושה של אסטרטגיה אחת משותפת לכלל השירותים הביטחוניים הימיים בארצות הברית, הצי, הנחתים ומשמר החופים, שעוסקים בנושא זה. לאחר קיום כמה משחקי מלחמה שנערכו במכללת הצי, בהשתתפות השירותים הללו, התגבשו החלופות העיקריות לעקרונות השונים של האסטרטגיה הזאת, ועובדו בהמשך למסמך הנושא את השם אסטרטגיה משותפת למאה ה-21, עוצמה ימית. האסטרטגיה החדשה שהושגה בקיץ 2007 בפני מזכיר הצי, ובאוקטובר 2007 חתמו מפקד הצי, משמר החופים והנחתים על המסמך המלא. התהליך שבחלקו השתתפו ואף הובילו קבוצות דיון, אנשי אקדמיה ממכללת המלחמה של הצי והאוניברסיטה של הצי במונטריי, מדגים את חשיבות תפקידם ומעורבותם של מכוני מחקר מערביים ביותם גורם מסייע לגיבוש אסטרטגיה ודוקטרינה ימית. ומכאן למטרה השנייה של הספר, לספר זה, שהינה לספק ידע לכל המתעניינים במדיניות ואסטרטגיה ימית, באופי הלוחמה הימית בזמננו, לרבות השימוש בהמשגה נכונה. במאה ה-21, האסטרטגיה הימית רבתי, מה שאנחנו קוראים בשם Maritime Strategy, הפכה להיות מורכבת יותר ויותר, והיא מכילה ממדים רבים נוספים פרט לממד הצבאי. לפיכך גוברת גם הדרישה לשלב במחקר המתבצע בנושא זה תחומי ידע נוספים שאינם רק בתחום לימודי הביטחון. כתב העת Security Studies מצא לנכון להקדיש את כל המאמרים של גיליון אוקטובר 2020, וכרמלה שיושבת פה הפנתה את תשומת ליבי לדברים האלה, ואחד המאמרים שכותרתו נושא חשוב מדי להשאירו לאדמירלים, הצורך לחקור את המאבק של התחרות הבין-מעצמתית, או באנגלית, too important to be left to the admirals, the need to study maritime great power competition, צד את עיניי מפני משום שהוא עוסק בדיוק בנושא זה. מחברי המאמר תומכים את דרישתם בשלוש סיבות עיקריות. האחת, העלייה בבולטות הימית בתחרות בין המעצמות סין וארצות הברית. השנייה, אמונתם כי היבטים ייחודיים של ציים משיקים עם שאלות תיאורטיות בתחום המשפט הבינלאומי, גלובליזציה, צבא, חדשנות וכלכלה פוליטית של סכסוך. ושלישית, שימושים שונים בכוח ימי נבדלים מאוד מצורות אחרות של סכסוך כגון יבשתי וגרעיני שהעסיקו את תחום לימודי הביטחון המסורתי. ומכאן לתחום ההמשגה. כפי שציינתי, היה זה נושא נוסף שהטריד את מנוחתי והביא לפרסום ספר זה. בלבול המושגים הקיים בצה"ל, ובמיוחד בזרוע הים, בכל הקשור למונחים בתחום האסטרטגיה הימית, והבחנה שגויה בכל הקשור לאופי הלוחמה הימית המודרנית, The Character of the Contemporary Naval Warfare, הם עובדה שלא ניתן להתעלם מקיומה. פרופסור דימה אדמסקי, המשמש כמרצה וחוקר בבית הספר לממשל, דיפלומטיה ואסטרטגיה בתחום, במרכז הבינתחומי, עוסק בספרו תרבות אסטרטגית וחדשנות צבאית, בין היתר, בחשיבות ההמשגה, ובמיוחד כאשר משתנה הפרדיגמה על אופי המלחמה. עקבות לבלבול מושגים מסוג זה בזרוע הים של צה"ל ניתן למצוא במאמר שהתפרסם זה לא מכבר בביטאון הצה"לי בין הכתבים, שהינו כתב העת של צה"ל לאומנות המערכה. במאמר הפותח של הגיליון מוצג המונח המגדלור, שהוא על פי כותבי המאמר, ואני מצטט, תהליך למידה אסטרטגי המסמן מהפכה, בדרך שבה הזרוע הימית מתכננת, בונה ומפעילה את כוחה. המאמר מציין כי, ואני מצטט, בסופו של התהליך הוגדר באופן רשמי כי האחראי על השגת העליונות הימית הוא המטה המבצעי, שכן הוא בעל היתרון היחסי לעקוב, לבקר ולהשפיע על תוכניות התקיפה באש של מערכי הטילים של האויב,
כפי שתוכננו ועובדו, הובלו על ידי חיל אוויר. לגבי אחריות המטה על השגת עליונות ימית, אגע בהמשך. אבל בואו נבחן בתחילה את השימוש במונח עליונות ימית, או כמו שנקרא Command of the Sea. לדעתי, כותבי המאמר העוסקים בתקיפת מטרות ביבשה על ידי חיל הים, מבלבלים בין המונח עליונות ימית לבין המונח הקרנת עוצמה מהים, Power Projection from the Sea, הכוללת גם היא קשת רחבה של פעולות צבאיות התקפיות, כמו פעולות תקיפה אמפיביות, תקיפת יעדים בחוף מהים, או תמיכה בפעולות שליטה בים. באשר למונח העליונות ימית בתקופת המלחמה הקרה, התפתחה החשיבה שהתפתחויות האחרונות בתחומי טכנולוגיות החלל תקשנה על השגת עליונות במרחב הימי. גם העתקת אזורי הסכסוך הימיים, מה שנקרא בשם Contested Areas, לאזורים שבקרבת החוף, ליטורל, הובילה למסקנה של מלומדים רבים כמו ברי פוזן וג'פרי טיל, שקשה להשיג עליונות ימית במונחים שאליהם התכוון אלפרד טייר מהן במשנתו. לפיכך, במאה ה-21 הלך והצטמצם השימוש במונח עליונות ימית, ואת מקומו תפס המונח שליטה ימית, Sea Control, וגם הוא, כפי שנראה בהמשך, עם סייגים לא מועטים. ובאשר לתפיסת הפיקוד והשליטה על כוחות ימיים, המאמר מציין, ואני מצטט, הגדרת המטה המבצעי במפקדת חיל הים כגוף האחראי על השגת העליונות הימית היא תקדימית בשל העובדה שגוף זה הוגדר כעל השגת הישג מבצעי עיקרי של הזרוע, ויתרה מכך הוא צריך לעשות כן מהמפקדה, וזה עוד בניגוד לתפיסת הפוש המסורתית שקבעה כי המוביל המבצעי לעולם יהיה מפקד כוח ימי בשטח. סוף ציטוט. לעניות דעתי גם זאת קביעה תמוהה, שכן הניסיון לגזור גזירה שווה בין השליטה על כוחות אוויריים לכוחות ימיים בטעות יסודו. אמנם המהפכה בעניינים צבאיים הצליחה לשנות את עולם המושגים הצבאיים בעקבות שיפורים טכנולוגיים שהשפיעו בין היתר על יכולות הפיקוד, הבקרה, התקשורת, המחשבים, השליטה, הבקרה, המודיעין, ההשגחה והמעקב, או כפי שבלועזים מכנים את זה, C4IRS. אך לא יתרה את תפקיד מפקד הכוח הימי בשטח. כך לדוגמה, חוקרים כמו הפרופסור אנדרו אריקסון ממכללת הציל למלחמה בארצות הברית, העוקבים אחרי מהפכת המידע עוברת על הצבא הסיני ודוקטרינת הפעלת חיל הים הסיני, מציינים את הבעייתיות בריכוזיות השליטה במפקדות בחוף וטוענים, ציטוט, חרף חתירתו של חיל הים הסיני לאוטומטיזציה מוגברת וכישורי, נתוני מערכות בין מערכות החלל ומערכות אחרות לניווט, חישה ותקשורת, כמו גם יכולת נגד לוויינים, הניסיון הימי מצביע על כך שכאשר החיבוריות גדלה, הריכוזיות של המפקדות בחוף עולה. ריכוזיות יתר, לדברי אריקסון, עלולה לפגוע ביכולותיו של צי זה כאשר ירצה להרחיב את פעילותו, לצאת ממוטת הפיקוד והשליטה היבשתית ולפעול בים הפתוח הרחק מחופיו. בהקשר זה, אני תולה תקווה בהבטחתו של מפקד חיל הים הנוכחי להדק את הקשר עם המרכז ולהציב בו קצין ים בכיר שיתרום לחשיבה האסטרטגית של זרוע הים, הן בתחום השינויים, המתרחשים באופי הלחימה הימית, והן לנושא דוקטרינה והמשגה. ולסיום, פטור בלי דברי טובה אי אפשר. ולכן ברצוני לנצל הזדמנות זאת כדי להודות לפרופסור רותם קובנר, מהחוג ללימודי אסיה באוניברסיטת חיפה, שעודד אותי לכתוב ספר זה במתכונתו הנוכחית. תודה לעמיתי הפרופסורים מעוז עזריהו וארנון גולן, מהחוג לגיאוגרפיה באוניברסיטת חיפה, שהעירו את הערותיהם החשובות, מיקדו אותי בשלבי העריכה הסופיים של הספר, וסייעו בידי להסב את כתב היד ממקראה לספר אקדמי. תודות לחוקרים ועמיתי המחקר במרכז חיפה לחקר מדיניות ואסטרטגיה ימית, לדוקטור ישראל לשם על ההגעה המסורה והקפדנית, לדוקטור בני בן ארי על הערותיו בכל הנושאים הקשורים לאזור דרום מזרח אסיה, תחום מומחיותו, ועל נכונותו לערוך את הנספח בנושא שמות ותפקידים של כלי שיט. לדוקטור בני שפיינר, שהערותיו לנושא חוק אמנת הים והיבטים של תיכון גבולות ימיים, סייעו לי להשיג הבנה טובה יותר של הנושאים בפרקים הנוגעים לכך.
לדוקטור ארי רונה, שהאיר את עיניי בכל הקשור לנושאי הים המצויים בספרות היהודית העתיקה, ולשאר החוקרים במרכז חיפה לחקר מדיניות ואסטרטגיה ימית, שקראו את כתב היד והעירו הערות מאירות עיניים ובונות בנושאים השונים. כתיבת הטיוטה עד שלב ההוצאה לאור הייתה משימה מורכבת, וברצוני להודות לגברת נוגה יסלביץ', העורכת הגרפית המסורה של קתדרת חייקין, על הסיוע המסור שהעניקה לי בכך. כמו כן, תודות לרכזת המסורה של מרכז חיפה, לאסטרטגיה ימית, גברת סאבי צלמן מאיר, שעצותיה הטובות לגבי ההתנהלות עד להוצאת הספר לאור ותיאום השלבים השונים של כתיבתו ועריכתו, קידמו את הוצאתו במתכונת הנוכחית. ולבסוף, לאמיר גילת, מפקד מערכות, ועדי לרנר, עורך מערכות, על שכנוע הגורמים המתאימים בחשיבות הוצאת ספר בהוצאת מערכות, הסיוע בעריכתו, והן במלאכת הדפסתו והפצתו. אחרונים חביבים, ברצוני להודות לבני משפחתי היקרים, לאשתי רחל, שכל אמת שניצבה בפניי בעיה לשונית, סייעה לי בפתרונה, בבנותיי מיכל ואופרה, ובני זוגן הראל ותמיר, שתמכו במסלול הקריירה השלישית שבה בחרתי ובהצעת ספר זה. תודה רבה לכולכם וערב טוב.